אנחנו נמצאים בהתוועדות מלווה מלכה, הכנה לכ"ב שבט. וזיכו אותנו לעשות גם הכנה. אני רוצה להתייחס בהתוועדות הזאת או בשיעור הזה למה שביקשו, גם שקשור לנושא זוגיות וגם לנושא של חינוך. והאמת אני אגיד לכם שהנושאים הם חופפים בלאו הכי. החינוך זה זוגיות וזוגיות זה חינוך. מי שמחונך מסתדר טוב בזוגיות, ומי שפחות צריך להתחנך כדי להסתדר. זה חלק מהחיים. אני רוצה לפתוח בסיפור, סיפור אמיתי. בחורה אחת באה בקשרי שידוכים ויצאה עם ההורים שלה לעשות רישום נישואים, וגם החתן הגיע לפני החתונה, הם נרשמים. אז יושבים שם מחכים בתור, והתור מתארך, אז הם יושבים שניהם ביחד, אחד ליד השני, פטפטים, זה עם זו וזו עם זה, והאבא ואימא גם כן יושבים, אבל יושבים זה כאן וזה שם. והילדה, רוחה הייתה טובה עליה, אז היא פונה לאבא שלה ובדיח אותה, והיא אומרת ככה, אבא תראה, אני ומשה מכירים כל כך קצת זמן, ותראה איך אנחנו יושבים אחד ליד השני, ממש קשורים אחד ליד השני. ואתה ואימא, כל כך הרבה זמן אתם נשואים, ואתם יושבים אחד כאן ואחד שם. אז אבא שלה היה אדם חכם, הוא אמר לה, ביתי, אני רוצה להסביר לך משהו. את ומשה, אין לכם כלום ביחד. כיוון שאין לכם כלום ביחד, אנחנו משתדלים שיהיה לכם חיבור על ידי זה, שלפחות תשבו אחד ליד השני, שתפטפטו קצת אחד עם השני. אני ואימא, כל כך הרבה דברים חווינו ביחד, כל כך הרבה דברים עשינו ביחד, שגם אם אנחנו יושבים, זה בקוטב הצפוני וזה בקוטב הדרומי, אנחנו מרגישים אחד את השני. וזה דבר, זה, עם הרעיון הזה אני רוצה לפתוח, שזה דבר נורא נורא אמיתי ונורא נכון. ככל שהאנשים עשו דברים ביחד, ככל שהאנשים עברו, אפילו נגיד קשיים, מאמורות, עליות, ירידות בקשר שלהם, הרבה הרבה יותר קל להם בקשר הזוגי שלהם. משום שהקשר הנשמתי הלך והתגלה עם הזמן. הרבנית חיה מושקה סיפרה סיפור שהוא הפתיע אותי כששמעתי אותו בהתחלה, ואולי גם חלק מכם הוא יפתיע, אבל הוא נוגע למה שפתחנו, תלוי מהו הקשר, תלוי כמה העומק של הקשר. ככל שעובר הזמן אני מבין את זה יותר. היא סיפרה שכשהיא והרבי היו כזוג צעיר, איך שקוראים לזה, עוד לפני שהגיעו לארצות הברית, כשהיו בצרפת או שהיו בגרמניה, יצא פעם שהם נסעו לטייל. הם הגיעו להרים גבוהים, אני לא יודע אם זה היה הרי האלפים או הרים אחרים, ויצא שהיו שני אפשרויות איך להגיע לראש ההר. האפשרות האחת זה לעלות דרך אוטובוס של תיירים מלמטה למעלה, שזו הייתה האפשרות האיטית יותר, והאפשרות השנייה זה לעלות ברחבל מלמעלה, הוא עולה על ההר למעלה. והיא מספרת שהרבי אמר שהוא רוצה לעלות מהרחבל, ואני אמרתי שאני רוצה לעלות מהאוטובוס, כי אני מפחדת לעלות על הרחבל. אז היא סיפרה, וזו הנקודה שאני רוצה להדגיש לכם, כי זה סיפור עדין, היא סיפרה בטבעיות שהוא הלך ברחבל ואני הלכתי באוטובוס. והוא הגיע לפניי. וכשהוא היה למעלה על ההר, הוא טייל כבר, הוא המתין לי, הוא עמד ליד איזשהו
איזושהי מאורה של שלג, משהו כזה, והוא התחיל להסביר לה איזה נפלאות הבורא היה פה, והיא סיפרה את הדברים שהוא אמר לה אז לאיזה אחת שעמדה לפני נישואים. היא אפילו לא הרגישה צורך להסביר לה, מה זאת אומרת? אני הלכתי באוטובוס, הוא הלך ברחבל. צפרו את זה לאנשים בדור שלנו. וואו, איך יכול להיות? מה פתאום? אנחנו צריכים ללכת ביחד. אני לא יכול לשכוח את זה שישבתי ללמוד את את העריכה של הקידושין והנישואים, אצל רישום נישואים, אצל רב, ונכנסו זוג לא דתיים, מחובקים אחד עם השני, נכנסו ככה לתוך החדר. אז הרב שהיה מבוגר אמר להם, בבקשה, ככה לא עומדים לפני רב. תצאו החוצה בבקשה, תחררו אחד מהשני ותיכנסו ככה. אז אמרו, אנחנו לא יכולים, אנחנו ממש אוהבים אחד את השני, לא שייך, אנחנו אחד, אנחנו פה. אבל הוא עמד על שלו כזה רב מפעם, תצאו החוצה, תשתחררו ותחזרו. באותה תקופה עשיתי שימוש, לא על אף אחד, בגיטין. וכשהייתי כמה חודשים, אולי 3 חודשים, בבית דין אחר, לשבת לראות גיטין, ראיתי את הזוג הזה בא לערוך גט. למה אני מספר את זה? אני מספר את זה מפני שמתברר, וזו נקודת יסוד שאנחנו רוצים לשוחח, נקודת יסוד שכשהקשר, זה כמו בסיפור הראשון, כשהקשר הוא טוב, אז לא חייבים ללכת אחד ליד השני ודבוקים אחד בשני, ביד ביד וזה וזה. גם כשנמצאים זה בצפון וזה בדרום, מרגישים, הנשמות מרגישות אחת את השנייה. ואילו כשהקשר לא טוב, אז צריכים יותר מדי להפגין אותו בחיצוני, אולי מישהו יגיד שאנחנו זוג מאוד מאוד אוהב, על ידי זה שיראו אותנו עד כמה אנחנו מחובקים זה עם זה, כמה אנחנו ידידים אחד עם השני. זה יכול לתת לנו את ההבנה שכשהנשמות יתגלו, אז הדברים נראים אחרת. כשהנשמות רואות את הדברים בעומק, אז זה יכול ללכת ברחבל, וזה יכול ללכת באוטובוס, ושום דבר לא קרה. לא מרגישים שהיה פה איזשהו פירוד. משום שאנחנו הלכנו, עשינו כל אחד מה שמתאים לו, מה שהוא צריך וכן הלאה. לדידינו אני אומר לכם, תלכו שניכם או באוטובוס או ברחבל, לא זה הייתה ההוראה של ההתוועדות, אבל המסר הוא זה שככל שאנחנו יותר חיצוניים אנחנו מרגישים צורך לבטות את הקשר החיצוני, ככל שאנחנו יותר פנימיים אנחנו מרגישים צורך יותר לבטות את הקשר בצורה יותר פנימית, יותר אמיתית. אז קודם אני רוצה להגיד לחיים לכולם, שכל אלה שנשואות, שיהיה להם שלום בית באמת פנימי, וכל אלה שצריכות להיות נשואות, שהשם יעזור שימצאו את השידוך שלהם בקרוב, וכל אלה שצריכים מה שהם צריכים בבנה, בחיה, במזומר, בכולו רוויחי, לחיים לחיים. כמו שאמרתי בפתח הדברים, אנחנו נשוחח היום גם על נושא של זוגיות וגם על נושא של חינוך, ואני אומר מראש, גם דברים שאני אזכיר אותם על חינוך, אם תחשבו עוד 2 שניות קדימה, זה שייך גם לזוגיות. גם דברים שאני אזכיר אותם ביחס לזוגיות, 2 שניות לחשוב, ואתם מקשרות את זה גם כן לחינוך. זה דברים שהם, הייתי אומר, זה חותם המתהפך. זוגיות וחינוך זה דברים שהם חוזרים והם משתלבים ומקדמים את המצב שלנו בכמה וכמה פנים. ואני רוצה לשוחח היום על כמה נקודות, אם יספיק לי הזמן על 4 נקודות, ואם יספיק יותר אז על יותר, אבל 4 נקודות חשובות לי כחטיבה אחת של הנושא. אם תרגישו צורך שאתם צריכות הפסקה בינתיים, אז אפשר הפסקה באמצע. ואם לא, אז מה שאני יותר מעדיף, זה שאם יש שאלות, ואני אתן זמן לשאלות בסוף. ואז יהיה אפשר שאלות, אני אתן זמן מכובד גם כן, שאם יש צורך להעלות איזה שהם דברים באופן כזה, שאתם יכולות גם כן להעלות דברים שאני לא דיברתי עליהם, או שאני רק נגעתי בנקודה ואולי צריכים להרחיב. אז אני מחלק את הנקודות ל4 כמו שאמרתי, והנקודה הראשונה זה נקודת ההגדרה. זה יהיה הכותרת שלי, הגדרה.
מהי נקודת ההגדרה? אחד מהאנשים הקשורים לבית רבי, לביתו של הרבי, זה הרב שלום דוב בוטמן מתל אביב. והוא מספר שמכיוון שהסבא שלו והסבא של הרבי היו אחים, אז היה קשר משפחתי, תמיד שהוא היה מגיע לניו יורק, הוא היה מוזמן לביתו של הרבי, היו לו שיחות הרבה עם הרבנית, וכשביקשו ממנו פעם, תגיד משהו שאתה יכול, כמו אדם מהצד, לתאר אותה, אז הוא אמר משהו שמאוד ריגש אותי. משפט אחד, הוא אומר, תראו, דבר אחד אני יכול להגיד לכם בוודאות. הערכות נשמתיות והערכות של צדיקות וכל אלה, לא תמיד אני יכול להבין, אני לא מבין בזה. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לכם בטוח, וזה נורא נורא קשה מה שהוא אמר. אמר שאף פעם הוא לא זוכר בשום שיחה שהייתה לו עם הרבנית, וגם הוא דיבר עם אנשים אחרים וגם הם אמרו את אותו דבר, שהיא אף פעם לא הכניסה משפט באמצע שהוא מדבר. וזה לא רק לגברים ככה, זה היה גם לנשים. היא אף פעם לא קטעה בן אדם באמצע משפט. אף פעם, הוא אומר, אני בדקתי ושאלתי וחקרתי, זו הייתה תכונת יסוד מאוד מאוד מרכזית באישיות שלה. היא שומעת עד הסוף, שנייה של שתיקה, ורק אחר כך היא מגיבה. אף פעם לא באמצע. עכשיו, אם תגידו לעצמכם שזה דבר קל, אז אני אספר לכם על אחד מהצדיקים לבית רוז'ין, שאמרו עליו שהוא כזה מיוחד, שכשהוא אוכל, הוא אף פעם לא יטה את הרוס שלו אל המאכל. הוא אוכל, הוא מרים את הכפית לתוך האוכל. כאילו הוא לא מוריד את עצמו לגשמיות. הוא בעולם הרוחני. אז שמע את זה אחד הצדיקים וצחק. מה שטויות? זה שטויות. אז אמרו לו, תנסה. אז הוא לקח, הוא הרים. בשנייה האחרונה היה איזה נטייה קטנה. אז אמרו לו, תנסה עוד הפעם. הוא אמר לי, אין לנסות עוד הפעם. זה לא הלך לי בפעם הראשונה, סימן שאני מחובר יותר לגשמיות מאשר הוא. אני אומר, תנסו, תראו, בשיחה, בפרט אם השיחה היא קצת חמה, לוהטת וזה, אז אתם תשימו לב, תמיד אנחנו צריכים להגיד משהו, אנחנו צריכים לקטוע את הבן אדם באמצע, לעצור את הבן אדם באמצע, ואנחנו רוצים עכשיו להתבונן ולהבין למה אנחנו כאלה. כשאנחנו נבין למה אנחנו כאלה, אנחנו נבין למה היא לא הייתה כזו. וכשנבין למה אנחנו כאלה והיא לא הייתה כזו, אז אולי יהיה לנו קל, כי בהרבה פעמים שמנו לב שכשבן אדם מבין את העניין טוב, זה כבר פותר לו אחוזים גבוהים מהבעיה, מקל עליו את ההתמודדות ואת הקושי. אז היסוד שמוסבר גם בחסידות, ואנחנו נפתח אותו בשפה שתהיה פשוטה לנו, למה באמת בן אדם מרגיש צורך לקטוע את האדם באמצע, כדי לענות על זה אני צריך הקדמה, משהו שקשור לנפש שלנו, מאוד מאוד משמעותי בנפש שלנו. יש קושי לבני אדם להגדיר דברים, להגדיר לעצמם דברים. יש לאנשים קושי להגדיר לעצמם משהו, להבין על מה אנחנו מדברים. מה הפירוש להגדיר דבר לעצמנו? אז הקדמה ראשונה, קודם כל יש הבדל בין האדם לבעל חיים. האדם נקרא מן המדבר, גם בעלי החיים מדברים, אבל מבחינה עובדתית, למה אנחנו קוראים דווקא לעצמנו מדבר, וכי בעלי החיים לא מדברים? הם מדברים. אז למה אנחנו מן המדבר והם מן החיים? מה ההבדל בין הדיבור שלנו לדיבור שלהם? אז מוסבר בחסידות שיש הבדל מהותי. בעל חיים לא מסוגל לדבר ושיקליטו אותו ושישמיעו את זה אחר כך לבעל חיים אחר, והבעל החיים האחר יבין מה שהוא אומר. תקליטו כלב נובח, חתול מיילל או ציפורים בבוקר שמצייצות, הם לא מעבירות את המסר שלהם רק באמצעות הקול והציוץ, אלא גם באמצעות טלפתיה. זאת אומרת, הן מצייצות, הוא נובח, היא מייללת, אבל תוך כדי שהוא נובח, היא מייללת, הם גם כן מעבירים איזשהו מסר רעיוני. אז מי שעומד מולם, קולט את התדר. זאת אומרת, בעלי החיים שעומדים מולם, קולטים את התדר. מי שלא עומד מולם, או אם אנחנו נקליט, אז ההקלטה כוללת רק את החלק החיצוני של הדיבור שלהם, ואילו את התדר הטלפתי שהם מעבירים, ההקלטה לא קולטת,
ומכיוון שכך לא יבינו אותם בעלי החיים אחרים כתוצאה מההקלטה. לענייננו, האדם ניתן להקליט אותו ולהעביר את הדברים שלו אחר כך למקום אחר, משום שהדברים שלו עומדים בפני עצמם. זה דברים שאמורים לעמוד בפני עצמם ללא רגש, ללא תדר של איזשהו משהו טלפתי שהוא מעביר בתוך הדברים, אלא הדיבור מנותק לחלוטין מהמחשבה שלו, ובאמצעות הדבר הזה הוא מעביר את המסר הלאה. אז זה ההבדל שהבאנו בין האדם לבעל חיים. ככל שהאדם הוא יותר אדם, ככה הוא יכול להגדיר לעצמו מצבים, הרגשות, קשיים, שמחה, יודע להוציא אותם במילים. עכשיו אני רוצה להגיד משהו חינוכי שהוא נורא נורא מעניין. אני פגשתי הורים שיש להם ילד שרק מרביץ כל הזמן. הדוגמה הזאת היא גם זוגית וגם חינוכית, אני אתחיל קודם עם החינוכית, כי קשה לדבר על הזוגי ככה. בדוגמה החינוכית אני הכרתי ילד שמרביץ כל הזמן. אני טענתי להורים שלו שהם לפני שהם הולכים לאיזשהו טיפול, לאיזשהו אבחון, הם צריכים קודם כל לבדוק האם הילד הזה יודע לבטות את מה שכואב לו, את מה שמרגיש לו. והם טענו, בוודאי, הילד שלנו מדבר, מפטפט, הכל בסדר. אמרתי להם, זה לא קשור לפטפוט ולא קשור לדיבור. זה קשור לאוצר מילים גדול מאוד, שהאוצר מילים הגדול מאוד נותן לאדם איזושהי יכולת להוציא את מה שהוא חש ביתר שאת, ביתר עוז. הקומוניסטים ידעו להגיד את זה מאוד טוב, הם טענו שאם הם ייצרו שפה, שבשפה הזאת לא יהיה המילים של מרד בממשל, לא יהיה, המילה מרד לא תהיה קיימת, אפילו אם בני האדם ירגישו בלב שהם רוצים למרוד, אבל מבחינה מעשית הם לא יצליחו למרוד. מדוע הם לא יצליחו למרוד? כי אין להם את היכולת לבטות את הרגש הזה באיזושהי מילה, אז הרגש הזה לא יבוא לידי ביטוי ולא יוכל להתגלות החוצה. ולענייננו, אני טענתי שהילד הזה הוא אמנם ילד חכם, טבעי הוא חכם, אבל ההורים לא מספיק לימדו אותו מושגים והרגשות ותחושות, וכיוון שכך הוא כעוס, הוא כאוב, והוא לא מסוגל לבטות את עצמו טוב. אז הם שאלו אותי מה לעשות, אמרתי להם, אתם צריכים להקריא לו סיפורים קצת רגשיים, קצת נפשיים כאלה, סיפורי חיים ולדר כאלה, על ילדים שמספרים על עצמם וכל מיני כאלה, ועל ידי שהוא ילמד להכיר את הרגשות, הוא יבטא אותם טוב יותר. אני רוצה לספר לכם שמבחינה עובדתית, אחרי חצי שנה, הילד הפסיק להרביץ בכלל. זאת אומרת שיש משהו ביכולת שלנו לבטא את הרגש, לשנות את המצב, הוא לא צריך להשתמש בידיים, כי הוא יכול לבטא את הדברים ברגש. אותו דבר ראיתי זוג. זוג נשוי, אמרתי ילד, ילד, ילד קטן, זה קל להבין, חסר לו מושגים. אבל אני ראיתי זוג שהקדוש ברוך הוא בדור הזה, מכיוון שעכשיו הגאולה צריכה להגיע וצריכים כל הנשמות כבר לסיים את התיקון שלהם, אז יש כל מיני שידוחים שהם שידוחים מעניינים, אני לא יודע אם הם היו בדורות הקודמים ברמה הזאת של המעניין, איך אומרים, לפעמים אני עומד ותמע על החוש הומור של הקדוש ברוך הוא, איך הוא יכול להפגיש אנשים כאלה, אמר לי לאחרונה איזה בחור נחמד, אומר לי, אני יודע למה אני הכרתי אותך רק אחרי שהתחתנתי, משום שאם הייתי מכיר אותך קודם, לא הייתי נותן לי להתחתן עם זו שהקדוש ברוך הוא החליט שהיא אשתי. כי הוא מרגיש שהם לא מתאימים, אבל זו עובדה שהקדוש ברוך הוא חיבר ביניהם. אז מה היסוד? היסוד הוא שלפעמים קורה, שבני זוג הם שונים מאוד מאוד, לא רק במנטליות, אלא גם במנת המשכל, מה שנקרא היום אינטליגנציה. לא אינטליגנציה טבעית, אלא אינטליגנציה נרכשת. ובסיפור הזה שאני מדבר לכם, שניהם אנשים חכמים, רק שהוא יש לו אינטליגנציה, מה שנקרא טבעית מהעולם, ולה יש אינטליגנציה משום שהיא הרבה למדה, ועם הרבה הרבה יכולות שכליות נרכשות. ומכיוון שהיא עשתה יכולות נרכשות, אז יכולת הביטוי שלה נורא נורא חזקה, והוא מרגיש מובס כל הזמן שהם משוחחים, וכל פעם שהם מתווכחים, אז הוא מרגיש מאוד מאוד מושפל, מאוד מאוד למטה, והוא לא מסוגל לבטות. אז מרוב כך, הוא התנהג כמו ילד,
מה עושה ילד שהוא מרגיש את זה? אז הוא מרביץ, אז הוא לא מרביץ, הוא זורק דברים בעצבים. אני טענתי שיכול להיות גם כאן שהבעיה היא לא בעיה אמיתית, הבעיה היא מפני שהאדם הזה לא יודע מספיק טוב להגדיר מה מפריע לו ומה כואב לו ומה יכול לעשות לו טוב יותר ונעים יותר. ואחרי תקופה, אני לא זוכר אם זה, אצלו זה לא היה חצי שנה, אני חושב שזה היה שנה וחצי, אולי שנתיים, שהוא למד, השקיע יותר בלימודים, לימודי חסידות, לימודי ניגלה של תורה, וזה, זה, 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 זה בנה את היכולת שלו להעביר מסרים, והכעסים שלו ירדו, אני לא יודע אם ב-100%, אבל ביותר מ-50%, ובשביל זוג נשוי, זה מאוד משמעותי. באדם מבוגר, זה נורא משמעותי. אז זה ההקדמה שלי לענות, למה אנחנו מתפרצים לבני אדם באמצע? מאיפה נוצר אצלנו הטבע? זה לא נכון, זה כן נכון. אנחנו עונים, אנחנו מגיבים, אנחנו נכנסים בתוך הדברים של האנשים שאנחנו מדברים איתם. לא רק בזוגיות, גם בחינוך, ולא רק בזוגיות ובחינוך, אלא סתם חברים וידידים שאנחנו נפגשים, אנחנו קוטעים אותם באמצע. מה הסיבה? מפני שכשאני הייתי בחור, אמרו לי ככה, אם אתה חוזר מאמר, היינו חוזרים מאמרים של הרבי בסעודה שלישית. אומר, אם אתה חוזר את המאמר ואתה אומר אותו לאט, אומר מילה מילה, סימן שאתה לא בורח ממנו. אם אתה אומר אותו מהר, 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 סימן שאתה בורח ממנו, אתה מפחד שתשכח אותו. אתה אומר, בוא נגמור עם זה וכמה שיותר מהר. אמר לי בזמנו, רלי אלפרין, מהאופטיקה אלפרין, הוא היה מתרגרף, היה אלוף משהו אגרוף פתוח, משהו, אני לא יודע מה זה, אבל משהו כזה, והוא אמר לי, תשמע, אני לא היה לי כוח יותר מאשר כל אלה שנלחמתי איתם, אבל אני הייתי מהיר יותר והיו לי יותר תכסיסים. הקרבות אצלי, האנשים לא אהבו לראות, אלה שאוהבים לראות את המשחקים האלה, לא אהבו לראות את הקרבות שלי. משום שאני הייתי גומר סיפור תוך דקות ספורות. והם היו אומרים שאצלי אין אקשן. איך אומרים? לא ראינו דם. לא, לא, אין אקשן, כי אני מאוד מאוד מהר משקים אותו וגומר עניין. זה היה הכוח שלי, לעשות את זה מהר. שאלתי אותו למה? הוא אמר לי, כי הם היו הרבה יותר חזקים ממני. כשהבן אדם חלש והוא צריך לעבוד עם איזושהי טקטיקה, הוא עושה אותה מהר. הוא חייב לעשות מהר, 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 כי הוא מפחד שהוא לא יספיק, הוא לא יצליח, אין לו עוצמות פיזיות גדולות. אז גם בנפש זה ככה. האדם שיש לו עוצמות של הגדרה, שהוא יודע מי הוא ומה הוא ומה הוא רוצה, ויכולת ההבאה שלו טובה ומוצלחת, הוא יכול להקשיב עד הסוף. סיימתם? עכשיו אני אגיד. כאילו, הוא יכול לשמוע ברגיעה עד הסוף. אדם שמפחד, אולי הוא ישכח מה שהוא רוצה להגיד. או שהוא מפחד שהיכולת שלו לבטות את מה שהוא רוצה להגיד היא לא כל כך טובה ולא כל כך חזקה, אז הוא מרגיש צורך בלעשות את זה בשוונג אחד גדול ולגמור עם זה. אז זהו. אם אנחנו רוצים שלא לקטוע בן אדם באמצע, אנחנו צריכים טוב טוב להגדיר כמה דברים. קודם כל, מי אנחנו? ב', מי זה הבן אדם שעומד לפנינו? ג', מה זה הדבר שאותו אנחנו רוצים להגיד? אם שלושת הדברים הללו מוגדרים לנו טוב, אין לנו צורך לקטוע את האדם באמצע. כפי הנראה, וזו הסברה שלי, הרבנית היה לה המצב הנפשי השלב הזה, הרגוע הזה, ביחס שלה עם עצמה, לדעת איפה היא נמצאת, ולדעת איפה הבן אדם שעומד לפניה נמצא, ולדעת מה היא רוצה לענות לו, המילים שהיא רצתה להגיד לו, התכנים שהיא רצתה להעביר היו מאוד מאוד ברורים לה, אז היא לא הייתה צריכה לקטוע את הבן אדם באמצע. אז קודם כל, אם אנחנו רוצים לעשות עבודה פנימית עם עצמנו, אני חושב שזה גילוי לא קטן שאנחנו מגדירים לעצמנו מה הסיבה שאנחנו קוטעים בן אדם באמצע. זה לא נובע מחוזק, אלא זה נובע מחולשה, חולשה נפשית שלנו, פחד יותר נכון. ברגע שאנחנו נשתחרר מהפחד הזה, גם לא נצטרך לקטוע את הבן אדם באמצע. זה דבר ראשון. הנקודה שיוצאת מזה, הפועל יוצא מזה, הוא לא פחות חשוב. לפעמים אנחנו מדברים עם בן אדם שהוא את עצמו לא מסוגל, הוא עצמו לא הגדיר את עצמו.
וזה בזוגיות הרבה פעמים קורה. הרב, אז מה, בסדר, אני יודעת בדיוק מה אני, יש לי את הערכה עצמית טובה, ואני יודעת מי זה בעלי, אני גם אותו מכירה, ואני גם יודעת מה אני רוצה להגיד, ואף על פי כן, זה לא הולך בדו-שיח. אז זה דבר, פה מגיעה נקודה שלישית. ברגע שאת באמת מסוגלת להגדיר לעצמך מה את טוב, את תהיי מסוגלת להגדיר מה הוא טוב. וברגע שאת תגדירי מה הוא טוב, אז הוא ירגיש שאת מרגישה אותו. וכשהוא ירגיש שאת מרגישה אותו, יהיה לו הרבה הרבה יותר קל להגיע איתך לאיזשהו עמק השווה. מה נקודת החידוש פה? מאוד פשוט. התברר שבני אדם לא מצפים שיסכימו איתם, אלא בני האדם מצפים שיבינו אותם. תבינו את נקודת המוצא שאני נמצא בה. תבינו את נקודת הכאב שבו אני נמצא. בסוף תגידו נכון, ואף על פי כן היית צריך להתנהג ככה או אחרת, לא אכפת לי. אבל אם תבינו את נקודת המוצא שלי, זה כבר טוב לי. לכן כל התרגיל הזה שאנחנו דיברנו, שאני חושב שהוא מאוד מעשי, כל התרגיל הזה שאנחנו למדנו איך לא להתפרץ באמצע דו שיח עם כל בן אדם, לילדים שלנו ולחברים שלנו וגם לבני המשפחה הקרובים שלנו, אם אנחנו נעמוד על זה ונצליח להגדיר טוב דברים, המושגים שלנו הם מושגים רבים, ואז נוכל להגדיר לעצמנו את המצב הנפשי שבו אנחנו נמצאים, אז אנחנו לא נצטרך להתפרץ באמצע. אם נדע להגדיר את המצב שבו אנחנו נמצאים, אנחנו נדע להגדיר את המצב שהאדם שעומד מולנו נמצא. ואם נדע להגדיר אותו, בלי שנרצה, גם ניתן לו את התחושה שאנחנו מבינים את המצב שלו, ואז אנחנו יכולים לא להסכים ובכל זאת להגיע לשלום. זאת אומרת, גם לא להסכים וגם לא להגיע לאיזשהו ויכוח יוצא דופן. אז עד כאן אני רק אמרתי את היסוד הראשון שלי בשביל להגיע לזוגיות תקינה, שיחה תקינה, בחינוך או בזוגיות. ההגדרה היא מאוד מאוד משמעותית. איך עושים אותה? צריך הרבה לקרוא. מה זה הרבה לקרוא? אם אנחנו נתמיד לקרוא, חוץ מוואטסאפים וכאלה, אני מדבר על דברים, מה שנקרא, נחזור לספרים עם הדפים, כאילו, עמוד ביום, שני עמודים ביום, אבל על בסיס קבוע, אם זה אגרות קודש של הרבי, אם זה מאמרים, אם זה טניה, זה לא משנה מה. אבל ככל שאנחנו נכניס לעצמנו יותר אותיות, ככה קוראים לזה בחסידות, ממש ככה, אותיות. אם אתם רוצים ביטוי יותר ככה צבעוני, סוסים קוראים לזה בחסידות, סוסים. האותיות נקראות סוסים מפני שהן מעבירות, כמו הסוס היה מעביר חפצים מעיר אחת לעיר שנייה, היה מחבר מקומות, הסוסים. ככל שיהיה לנו יותר סוסים, אז אנחנו נהיה יותר אנשים שרגועים, יכולים להגדיר לעצמנו מה אנחנו, מי אנחנו, ואנחנו גם לא מתעצבנים. רק ההמחשה לסיום, נפגשתי פעם עם הרב מרדכי אליהו עליו השלום, דיברתי איתו על כל מיני דברים, אז אחד הדברים ששאלתי אותו, איך אפשר, יש אנשים שמציקים, יש אנשים שמפריעים, יש אנשים שהולכים נגדך, רוצים, איך משתחררים מזה? מכירים את זה פה קצת קרוב. אז הוא אמר לי ככה, עשה לי ככה עם היד, אמרתי, סתם אנשים קטנים. אז אני לא ידעתי בדיוק איך להסביר את זה, אז שאלתי אחר כך את האנשים שסביבו, אחרי שיצאתי, אז אמרו לי שהביטוי הזה, סתם אנשים קטנים, זה ביטוי רווח אצלו. הוא אומר, אף פעם הוא לא מדבר נגד מישהו, אבל אם מישהו הציק לו, הפריע לו וזה, אז הוא היה אומר לו, אנשים קטנים, זה הביטוי הכי גנאי שהוא מוציא מהפה, הכי גרוע שיכול להיות, זה שהוא יגיד על מישהו שהוא אדם קטן. זהו, בזה זה נגמר. עכשיו, אחר כך, אחרי שנים, אני התבוננתי, שאלתי את עצמי, למה, איך בן אדם יכול להגיע למצב שמספיק לו להגיד אנשים קטנים, והוא אפילו לא כועס? למה? משום שהוא יגדיר לעצמו בדיוק מי הוא, והוא יגדיר לעצמו מה זה אנשים קטנים. ברגע שבן אדם ברור לו מה זה קטנות, אז מה, לאן אפשר להגיע עם קטנות? שטויות. שים אותם בפינה, בלב שלך, אתה שם אותם בפינה ואתה ממשיך הלאה. אז זה, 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 זה נקודה שהיא נראית לי חשובה, ואנחנו נעבור לנקודה השנייה. לחיים, לחיים.
שעובד לנקודה שנייה, אני חושבת שאולי אם זה מקום לשאול, בעיניי יכול להיות גם שבן אדם חושב שמה שיש לו להגיד יותר גבוה, יותר גדול, האגו שלו, ויותר חשוב לי להגיד לי את זה, אז אני משתיקה את השני, ואז מה שיש לי להגיד יותר חשוב, אז את צודקת, אבל מה שאני אמרתי קצת יותר עמוק, זה שזה האגו זה פשוט לכולנו. השאלה היא איך אני מתגברת עליו, על האגו הזה. אם אני כל כך, כל כך ברור לי המציאות שלי, למה אני צריכה להגיד את זה למישהו אחר בגלל אגו? כי אני צריכה לקבל הסכמה ממנו. שימי לב, שדיברתי על אהבה בפתח הדברים, אז אמרתי ככה, שיש אנשים שמרגישים צורך לבוא לבית הדין מחובקים אחד עם השני. למה? בגלל שיש להם אהבה או בגלל שאין להם אהבה? אז הפסיכולוגיה אומרת זה בגלל שאין להם אהבה, והם מצפים שהאנשים שרואים אותם מבחוץ מחובקים יחשבו שיש להם אהבה, ומתוך מה שהם חושבים אולי אנחנו סוף כל סוף נאמין שיש לנו. אותו דבר זה ביחס לאגו. אם אני באמת חושבת שאני חכמה, ומה שאני אומרת זה באמת ברור לי, ומוגדר לי, ואני יודעת שאני צודקת, אז גם האגו לא משחק פה תפקיד. כי מתי האגו משחק תפקיד? כשיש לי חוסר ביטחון עצמי, ואני מצפה שהוא יגיד, או שהיא תגיד שאני צודקת. אבל לי ברור לי למעלה מכל ספק שאני צודקת, ואני לא צריכה הסכמה מאנשים מסביב לזה שאני צודקת, אז מה אכפת לי לשמוע עד הסוף את הדברים? ואז יחשבו שאני לא צודקת, אבל אני יודעת שאני צודקת. אז הכל מתחיל, זה אגו, ברור שזה אגו, אבל הכל מתחיל מהברירות שלי עם עצמי. לכן אמרתי, נקודת ההגדרה יכולה לפתור לי הרבה מאוד את הבעיה. דווקא, זה ממש מסתדר, המקום של אגו, המקום של חוסר ביטחון עצמי, כן, משום מה נכנס לנו בראש בטעות, שמה זה נקרא בן אדם ענב? אני לא יודע, אני לא יודע מה זה, אני אגיד לכם, אני לא... דיברתי על הרב מרדכי אליהו, דיברתי עם הרב לאו להביא בין החיים לחיים, שאלתי אותו, איך מדברים בפני קהל, אתה אלוף העולם, איך אתה עושה את זה? אז הדבר הראשון שהוא אמר לי, כשאתה עומד בפני קהל, לא משנה באיזו סיטואציה, אף פעם אל תתנצל למה אתה עומד כאן. יש אנשים שאומרים, לא הודיעו לי מראש שאני צריך לדבר, אני לא התכוננתי, אבל בכל זאת אני אגיד לכם משהו. מה הפיגור הזה? אם אתה כבר עומד וכבר ביקשו ממך לדבר, מה זה כל ההתנצלות הזאת הראשונה? לא בעל דברים אנוכי, אני לא זה. תוריד את כל זה, תתחיל לדבר. זאת אומרת, מה בעצם הוא רצה להגיד? אם אתה יודע מי אתה, אז מה כל ההתנצלויות? מיותר לגמרי. זה נקודת ההגדרה. נעבור לנקודת ההרגשה. כן. היא שואלת, איך אפשר? היא אומרת, טוב, זה אם בן אדם יש לו ביטחון עצמי, אז יכול להיות לו הגדרה. אותי לימדו שידע זה כוח. היום אני אומר, אותיות זה כוח. ככל שהבן אדם מכניס לעצמו יותר אותיות, יש לו יותר הגדרות. ככל שיש לו יותר הגדרות, יהיה לו יותר ביטחון עצמי. כי הוא יודע להגדיר איפה הוא נמצא, והוא יודע להגדיר מצב כמו שצריך. ביטחון עצמי זה דבר נרכש, זה לא דבר שרק נולדים איתו. אם בן אדם נולד עם ביטחון עצמי והוא ריק, אני מאוד מפחד מהביטחון שלו. ביטחון עצמי אמיתי, ביטחון עצמי יהודי, זה ביטחון שעומד מאחוריו משהו. עומד מאחוריו מסה, עומד מאחוריו עוצמה. והעוצמה זה משהו עם תוכן. לא סתם תחושת לב, גבהות לב. מי שזה סתם גבהות לב, זה בן אדם מסוכן. זה לא בן אדם שכדאי לעשות איתו איזה. אני עובר להרגשה.
וגם פה אני אתחיל עם סיפור שסיפר אותו יהודי אחר מהמשמשים בקודש בביתו של הרבי. הוא דיבר על יחסי בעל ואישה בין הרבי לרבני, הם לא באו לידי ביטוי ליד אחרים. זאת אומרת, הוא אומר למשל, שאני הייתי בבית או בנוכחותי, אף פעם הרבי לא דיבר עם הרבנית, לא שמעתי אותו אף פעם פונה אליה ומדבר איתה שעוד מישהו שומע. שאלתי את המשמשים בקודש האחרים, הם אמרו לי שגם כן, הוא בא הביתה, יכול להיות שהוא נמצא, יכול להיות שהוא אוכל, יכול להיות שהוא יושב, יכול להיות שהוא קם, יכול להיות שהוא הולך, אבל אתה לא תראה אותו אף פעם שהוא מדבר איתה ליד אחרים. כנראה זה עניין של צניעות היה ביניהם, אבל, לא דיבר, אבל פה הקטע המעניין. הוא אומר, תמיד שהוא רצה משהו וזה היה בנוכחותנו, והוא לא רצה להגיד את זה בפה, אז הוא היה שותק ומסתכל לה בעיניים, והיא הייתה אומרת, אני הולכת להביא את זה, תמיד זה היה מבט בעיניים. הוא אומר, לפעמים זה היה דו שיח אפילו בעיניים. היא אומרת, הוא מסתכל, ואז היא אומרת, מיימן, בעלי רוצה שכן תיקח כסף. ואז אני עונה משהו, והוא מסתכל לה עוד הפעם בעיניים, לא, הוא אומר שהכסף הזה לא מספיק. זה היה יכול להיות שיחה שלמה, שזה כל פעם רק מבט בעיניי, והיא כבר מסבירה מה הוא אומר לבן אדם השלישי, אבל הוא לא היה מדבר איתה ליד מישהו אחר באופן ישיר. מאיזה סיבה שלא תהיה? מבט בעיניי. זאת אומרת, המבט הזה, היכולת להעביר את המסר באופן פנימי יותר, באופן עמוק יותר, באופן... הייתי אומר שכאן אנחנו הולכים צעד אחד יותר ממה שדיברנו בשלב הראשון. בשלב הראשון דיברנו על ההגדרה. בשלב השני אנחנו מדברים על ההרגשה. עכשיו, כדי להסביר את הנושא של ההרגשה, אני חייב לתת דוגמה חינוכית. מדברים זוגי, אבל חינוכי גם כן. ילד אחד עלה על הספה, ויש לו טבע כזה שהוא עולה על הספה, והוא עולה על הספה עם הנעליים ועם המגפיים ועם הזה, והוא קופץ, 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 ועד שהוא לא משאיר שם כל פירור אפשרי מהלכלוכים שיש לו על המגפיים, הוא לא נרגע. ואמא אומרת לו, תרד, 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 ובשום אופן הוא לא יורד. וככל שהיא אומרת לו לרדת יותר, הוא קופץ מהר יותר, חזק יותר, עוצמתי יותר. זה סיפור שהיה. ובאיזה סיטואציה האמא סיפרה לי את הסיפור הזה, אמרתי לה, אני מבקש ממך תעשי משהו, ובשלב הראשון תעשי גם אם את לא מבינה, ואחר כך נראה איך שזה עובד. מה לעשות? פעם הבאה שיעלה עם המגפיים, זה נראה בעיה פשוטה, אבל זה רק דוגמה למצב לא נשלט. פעם הבאה שהוא יעלה עם המגפיים ויקפוץ, תגיד לו, אני מבקשת, תקפוץ יותר חזק, ככל שתקפוץ יותר חזק, אני אתן לך עוד סוכריה ועוד סוכריה על כל קפיצה שאתה עושה. אז היא אומרת, ככה הוא היה יכול לקפוץ 20-30 דקות. כאן הוא קפץ 3 דקות, אמרתי לו שאני אתן לו סוכריה, הוא קפץ עוד דקה וירד והפסיק לקפוץ. עכשיו תסביר לי איך זה עובד. אמרתי לו, פשוט מאוד. הילד הזה קופץ לא בגלל שהוא רוצה לעצבן אותך, בגלל שהוא לא שולט על עצמו מאיזה סיבה שלא תהיה בנושא הקפיצות. הוא אוהב לקפוץ, הוא מרגיש לו לקפוץ, הוא קופץ. מה שאת עשית בעצם, כשהוא קופץ בצורה לא נשלטת, אז הייתי קורא לזה, הוא נמצא עכשיו במצב לא, בלי גבול. הוא מצב בנפש ללא הגבלות, ללא רסנים. אמרת לו, אני מבקשת שתקפוץ בשביל סוכריה. לקחת את כל הקפיצה, במקום שהיא תהיה בשביל הבל וריק סתם ככה, היא עכשיו בשביל הסוכריה. עכשיו, יש הבדל בין קפיצות מכוח האין סוף של האדם לקפיצות מצד שכר של סוכריה. אחרי הכל סוכריה זה דבר מוגבל. אם אני קופץ מצד האין סוף של האדם, אז זה לקפוץ ולקפוץ עד אלו ידע, בלי סוף. אז אמרת, מה שאת עשית, בכיף העברת אותו לעולם מוגבל, צרת אותו שהוא יהיה קצת בהגבלה פנימית. אז זה היה החלק הראשון. עכשיו היא שואלת אותי, אבל למה הוא רצה לקבל את ההגבלה הזאת? וזה דבר נורא חשוב. מאז שברא הקדוש ברוך הוא את האדם, טבע הראשוני של האדם זה התפשטות, התפשטות, התפשטות בלי גבול, כמו שזה היה הטבע הראשוני של העולם, שהתפשטות, התפשטות בלי גבול,
והקדוש ברוך הוא אמר לעולם די, והאדם אומר לעצמו, הנפש הטבעית שלו אומרת לו גם כן די, ולכן כולנו כשאנחנו מרגישים שאנחנו עכשיו מתפרעים כאילו בצורה לא גבולית, או אוכל בצורה לא מרוסנת, או דיבורים, אנחנו מתים שיהיה מישהו שיעצור אותנו. לפעמים אנחנו כועסים מאוד, ואנחנו מרגישים שכשאנחנו נגיע לכעס, יש אפילו ביטוי שאנשים כועסים מקצועיים אומרים, אם אני אתעצבן, אז יהיה מסוכן. למה אתה אומר את זה שזה יהיה מסוכן? כי אתה רוצה שיעצרו אותך, שלא תגיע למצב הזה של הסיכון. אנחנו רוצים את ההגבלה, לפעמים אנחנו מפחדים שאנחנו לא נהיה בהגבלה הזאת, אבל אנחנו רוצים להיות בהגבלה, אז אנחנו מבקשים אותה. אז הסברתי לה שגם הילד שלה רצה את ההגבלה, לכן הוא היה מוכן לקפוץ ממצב אינסופי למצב של סוכריה, כי הוא רוצה הגבלה. אנחנו כולנו רוצים הגבלות בכיף, ויעקב כל ישראל בכיף, תקפה אותי אבל בכיף, לא בחזיקים, תעשה את זה בצורה נעימה אבל תגביל אותי. אז עכשיו הילד לא יחזור לעצמה? הוא יודע שיש סוכריה. כן, בסדר, יחזור, אבל זה ירד מרמה של חצי שעה לשלוש דקות, ארבע דקות, וזה משמעותי בשביל ההתחלה. קודם כל הגבלתי את העניין. זה גם משמעותי מאוד לספה, סליחה, מה פתאום יקפוץ על הספה עם הגפיים? נכון, אני לא מבין. איפה הרעיון בכלל? בגלל שזה לא הגיוני, בגלל זה מה שאנחנו צריכים להעביר. זה ילד בא, פשוט עולה על הספה עם המגפיים, כאילו זה חלק מהרצפה של הבית, וקופץ עליה, תופסים אותו ביד, משיבים אותו, סליחה חביבי, זה לא יקרה יותר. ואם זה לא יעזר? אין מצב כזה. לא יכול להיות מציאות כזאת, שילד יקפוץ על שפיים, אגפיים, זה לא יקרה. אני אתן לה את הטלפון שלי. זה לא יקרה, אני אומרת לך, זה לא יקרה. אני רק מהמחשבה, אני אומרת, לא בגלל שפיים, שילד עולה על שפיים. לא, אני, אתם יודעים, הכלל הוא, זה שעל סיכור אי אפשר להקשות קושיות. היא טענה שהיא ניסתה לעשות הכל, והיא לא הצליחה, זאת אומרת, אנחנו לא מתווכחים על נפשות, כאילו... אצלה הסיפור היה שזה לא עובד, לא יודע למה, לא עבד לה כלום. לא, אבל זה משהו מאוד קיצוני. מאוד קיצוני. זה לא קשור דווקא לחינוך. לא, מאוד קיצוני. אבל דווקא בגלל שזה קיצוני, אנחנו לומדים לראות איך במצב קיצוני, מה הבעיה של המצב הקיצוני, ואיך את שולטת עליו בצורה גם קיצונית, כן? איך את לומדת לשלוט על המצב הקיצוני הזה. עכשיו, מה בעצם אני רציתי להביא מהדוגמה הזאת? מה שרציתי להביא מהדוגמה הזאת... מה שרציתי להביא... כנראה שהרבה קופצים פה על ספות. מילא אני, בסוף כל היום, אחרי שהם משלעים אותי, כל היום לקפוץ על הספה, יש לזה הסבר הגיוני, אבל שהם יקפצו על הספה. זה רק דוגמה. אבל ככה זה ביחס לכל... לא הבנתי, אני חייבת לשאול, לא הבנתי איך זה שהיא אמרה לו שיפסיק, הוא לא יפסיק, והסוכריה כן גמרת. זה מאוד עדין. הוא רוצה להגיע לסוכריה. לא, יש לו עכשיו מצב, לכולנו יש מצב פרוע בנפש, המצב הפרוע, אנחנו נקרא לו מצב בלי גבולי. מבחינת המצב הבלי גבולי הזה, זה לקפוץ עד אלו ידע על הספה עכשיו. זה מצב לא גבול בנפש. אמר שהילד רוצה את הגבול. עכשיו, הילד רוצה את הגבול, אבל הוא לא רוצה שתעשה לו את זה בכוח. אז לחבים שתקחי אותו ותורידי אותו מהספה, הוא יעלה עוד הפעם. עכשיו, איך את עושה לו כפייה על ידי שאת מעבירה אותו למצב גבולי? איך למצב גבולי? היא ברגע שהיא אמרה לו תקפוץ כמה שאתה רוצה, אבל היא אמרה לו בשביל סוכריה. נמצא שהמוטיב שלו עכשיו זה לא הכוח הבלי גבולי שהיה לו בהתחלה, מעכשיו קופצים בשביל סוכריה. זה הכנסה לתוך גבול. להכניס בן אדם לתוך גבול בכיף זה אומנות, כן? אבל ברגע שהצלחנו לעשות את זה, אז הוא יירגע הרבה יותר מהר ממה שאנחנו מצפים. מה שאנחנו יכולים לדמיין. הרבה יותר מהר. ברגע שהיא מאשרת לו לקפוץ, אז הוא כבר איבד כאילו גם בעניין של ה... זה נכון לסוג מסוים של יצר.
זה נכון לסוג מסוים של יצר. יש ילד ש... שהוא בתוך תוכו עושה את זה בגלל שהוא יודע שאימא לא אוהבת שעולים על הספה. אז בוא נעצבן את אימא. אז הוא קופץ, הוא מושך תשומת לב. אני מדבר איתכם על ילד שלא מחפש למשוך תשומת לב. הוא באמת נמצא במקום הזה של הקפיצות באופן שהוא לא שולט בזה. כל השבת, חמישה ילדים קופצים לי ככה על הספה. כל השבת, חמישה ילדים בכל הגילאים החנוכיים שלי. טוב, הסוכריה זה כמובן רק דוגמה, זה יכול להיות משהו אחר גם. יש גם טרמפולינים, הם קופצים על הספה. זה רק רגע, שנייה, שנייה. באמת הדוגמה סוחפת, דוגמה שאי אפשר אחרי זה להמשיך הלאה, אתה יודע. אני עשיתי את אותו דבר, הילד שהיה מכור לשוקולד. אבל זה לא ממש אותו דבר, את הסיפור של השוקולד היה הרבה יותר קל. הוא היה גומר וגומר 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 ולא היה לו סוף. אז ביקשתי מההורים שיקנו קודם כל הרבה חבילות של שוקולד מזה שהוא אוהב. ואחר כך נתתי לו חפיסה ואמרתי לו, תאכל. הוא בלה את זה, זה היה פשוט מדהים. עכשיו נתתי לו, עכשיו עוד חפיסה אחת אוכל. אני עשיתי לשוחד. אחרי ש... שנייה אחת. אחרי שני... אני חושב שאני אעביר את השאלות בסוף. אחרי שעשיתי את זה עם שלוש חפיסות שוקולד, הוא אמר לי, עכשיו אין לי כוח. נתתי לו עוד חפיסה, אמרתי לו, עכשיו זה לא פייר, תאכל עוד אחת, אם את ערכה, היא קנתה עוד אחת. וואו. הוא כבר לא אכל, אמרת לו, אחרי שאכלת בשביל אימא, תאכל עוד אחת בשביל אבא, אחרת לראות. בקיצור, הוא לא יכל לראות אחר כך שוקולד. אז לפעמים זה נקרא שאתה אומר לו, תקפוץ, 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 תאכל שוקולד כמה שאתה רוצה, ואז יורד לו כל החשק. אבל יש מצבים עמוקים יותר. אני דיברתי בדוגמה עם להעביר אותו, המצב הרבה יותר עמוק בנפש. הוא נמצא במצב לא נשלט. הוא לא שולט על עצמו. איך אנחנו מעבירים מצב לא נשלט? תראו, רוצים דוגמה על עצמנו, זה גם כן ככה. בן אדם מכור לאיזשהו עניין. מכור לאיזשהו דבר, בכוח. אבל ברגע שהוא יגיד לעצמו לא לעשות, אז הוא רוצה עוד פעם. תעשה. אבל תעשה בשביל משהו. תעשה בשביל זה. תגדיר בשביל מה אתה עושה. זה השלב הראשון, לשחרר את עצמך מה... ככה כולנו נהיים מכורים לפלאפונים. כן, זה רק בשביל הוואטסאפ, רק בשביל להוריד תמונות של הרבי, רק בשביל לעשות חיטה. אני רואה את זה אצל הילדים שלי. כל מפינה בבית יש שעון, ואז כזה הם רוצים, אני רואה פעם את הנדיע בפלאפון שלי, אני רוצה לראות מה השעה. עכשיו עשיתי להם, אין לראות מה השעה דרך הטלפון, אין. לא, אבל זה לא ממש, זה לא נכון. זה לא נכון, אנחנו אמנם התחלנו מאיזושהי סיבה, אנחנו התחלנו, אבל זה לא אומר שאנחנו לא יכולים לצאת בגלל סיבה. הסיבה תגדיר אותנו, הרי מה קרה? התחלנו עם סיבה, ואחרי שהתחלנו עם סיבה, אנחנו כבר עושים את זה בלי סיבה ובלי מסיבה ובלי כלום. עושים את זה בלי שום... לא שולטים בזה. ובאיזשהו שלב, מחור אמיתי, זה שהוא כבר לא בא לו כבר. באמת לא בא לו, אבל הוא לא יכול. הוא לא שולט, הוא לא יכול. הוא צריך שירותים והוא לא עושה שירותים. הוא צריך לאכול והוא לא הולך לאכול, הוא לא שולט בזה. זה נקרא בחסידות, זה נקרא יסוד דקליפה. הוא כבר נמצא עמוק בפנים. כדי לשחרר אותו משם, אני צריך להחזיר אותו את אותו מסלול שהוא התחיל. שוב, בוא ננסה להגדיר את זה. תראה כמה שאתה רוצה, אבל תחפש לי, אני ראיתי בן אדם שעשה את זה, תחפש לי את המשפטים האלה והאלה בתוך כל מה שאתה רואה. תהיה דרוך לחפש אותם. זה כבר עמעיט קצת. אחר כך... עוד דרגה ועוד דרגה ועוד דרגה, לאט לאט שחררו את הבן אדם מזה. אבל אם אתה, הוא כבר נמצא במצב לא שכלי, התחלנו עם שכל, אבל עכשיו הוא נמצא במקום לא שכלי. אז אני צריך להחזיר אותו לשכל. טוב, אנחנו נתקדם הלאה. אחרי שאני הצלחתי להבין את העומק של המצב הפנימי של האדם שעומד לפניי, שהוא זקוק להגבלה, ואני נתתי לו פתרון של איזושהי הגבלה מסוימת, הוא מרגיש שאני הרגשתי אותו. וכמה עם הפנים אל הפנים, כן לב האדם אל האדם. הוא מרגיש שאני הרגשתי אותו, אז הוא נפתח הרבה פעמים אליי, הוא מקבל, הוא קולט, הוא מוכן לקבל את מה שאני אומר וכולו, מכיוון שאני נתתי לו את תחושת הרגש שאני קיבלתי אותך ואני אכלתי אותך.
אז זה מה שאני התחלתי להגיד, שהשלב המתקדם בתוך העולם היחסי האנוש שלנו בין אדם לאדם, זה השלב לא רק ההגדרה לעצמנו, אלא על ידי זה שאנחנו מרגישים טוב את המצב, הוא קולט על העיניים שלנו, על המעשים שלנו, שאנחנו הרגשנו אותו, אז קל לנו הרבה יותר להגדיר את, את המצב שלו, ולהוריד אותו, ולהקטין אותו, ולצמצם אותו. עכשיו אני רוצה לתת תחושה, לתת לזה איזושהי הגדרה. אם אנחנו רוצים לתת לבן אדם שני, כלל, שעומד בפני עצמו, לתת לבן אדם שני את התחושה שאנחנו הבנו אותו והרגשנו אותו, אף פעם אל תעשו מהרגשות שלו משהו קטן, אלא משהו גדול. אני אתן לכם דוגמה. לפעמים אתם יכולות לשבת ליד מישהי מקצועית באיזשהי תחום, מאוד מאוד חכמה, והיא אומרת לכם כך, את מתחילות להגיד, כן, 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 מה שאת אומרת, כן, אני למדתי, אני מכירה את זה, כן, כן. מילה הבאה, לא, זה ידוע מה השאלה בכלל. עושים לכם את זה 3-4-5 פעמים, מה אתם מרגישים בלב? מה אתם מרגישות בלב? מפסיקים את השיחה פשוט, הרב, אני למדתי שאם אנשים כאלה בכלל מדברים. נכון, נכון, גבי. לא, היא לא אמיתית. בסדר, מי שהיא רוצה להגיד כן מה אתם מרגישות, לא מפסיקים את השיחה. מה אתם מרגישות? תסכול. מרגישים תסכול. מה הסיבה לתסכול הזה? מפני שאנחנו, כשאנחנו מרגישות משהו, זה נורא עוצמתי אצלנו. כשאנחנו מרגישות את זה עכשיו, זה כבד אצלנו. בא בן אדם אחר ומעופף את זה ככה בשנייה אחת, כאילו זה כלום. זה לא, אין פה כלום. אם אתה רוצה שהבן אדם יתחבר אליך, דבר ראשון זה צריך להיות שהרגש שאותו הוא מרגיש, זה לא משהו קטן, אלא אני באמת חש שזה משהו עוצמתי, זה באמת מאוד כאב לכם, זה מאוד מאוד הפריע לכם וכן הלאה. ברגע שהוא חש שזה באמת כבד וקשה, אז הוא יכול, הוא יהיה מוכן לפתוח את עצמו יותר, לתת איזשהו אולי פתרון, אבל אני לא עושה מזה צחוק. זה נקודה אחת. אם אנחנו מנסות להראות שהרגש של השני, יגיע הזמן של הדוגמאות, אני אתן דוגמאות נוספות, ברגע שאנחנו מנסים להראות לבן אדם שאנחנו מנסים להרגיש אותו, אפילו אם לא הצלחנו, עצם זה שהוא ראה שאנחנו לקחנו את זה בכובד ראש, זה כבר סיבה שהוא ישתחרר מהכאב של הרגש שלו. גם אם למעשה לא הצלחנו ב-100%, זה שווה משהו. עכשיו אני עובר לנקודה בתוך הרגש עמוקה יותר. יש מצב שאנחנו מסוגלות לקחת רגש אחד ולהמיר אותו ברגש אחר. היסוד של זה מביא אותו רשי במסכת יומא. רשי אומר שילד בשביל להתחנך, בשביל לגדול, כדי להצליח, אני מצטט את הלשון של רשי כדי שיאמינו לי שזה באמת כתוב, הוא אומר צריך להפקיר לו כלים לשבר ולמלות תאוותו. עכשיו אני מסביר את מה שהוא רוצה להגיד. הוא רוצה להגיד שכשהילד הוא ילד, העולם הרגשי שלו, הפנימי שלו, עדיין לא מבוסס, עדיין לא מוכר, עדיין לא מוגדר, לא רק על ידינו לו, גם על ידי הוא עצמו לא מספיק מגדיר אותו. כיוון שכך, הרבה פעמים שאנחנו ננסה להוציא אותו מאיזושהי נקודה של טעות, או מאיזושהי תחושה של טעות, אנחנו לא נוכל לעשות את זה באמצעות מילים. למשל, אמא, למה לא קנית לי מחברת עם עטיפה אדומה כמו שאני אוהבת? לא מצאתי בחנות, אז למה לא הלכת לחנות אחרת? מעצבן, נכון? תלכי יד לכם אתכם. לא מצאתי זה. את לא יודעת שאני לא אוהב את הצבע הכחול הזה? אני לא אוהבת את זה. סתם קנית לי את זה. ואז את אומרת לה, סליחה, ביתי, ככה לא אומרים, ככה לא מדברים, צריך להגיד תודה על מה שנותנים. את אומרת איזשהו משפט. ואז היא אומרת לך משפט עוד יותר מעצבן.
את לא אוהבת אותי. איך אומרים, ילד, ילדה כזאת, עם כל הסממנים של הדור הזה, כאילו, מה את עושה? מה את... עכשיו, זה נורא מעליב, ילד אומר לך, את לא אוהבת אותי. עכשיו תתחילי להריב איתה, את כן אוהבת, אני לא אוהבת. זה דו שיח של... שאין לו סוף, אין לזה שום... לפעמים צריך לקחת את הרגש הזה, שהוא רגש של טעות, ולהמיר אותו במשהו אחר. היא רוצה עכשיו להוציא את הפורקן שלה על איזשהו דבר, אז אני יכולה להגיד לה, טוב, בלי לדבר איתה על האוהבת, לא אוהבת, כי זה דו שיח שלא ייגמר אף פעם עכשיו. אף אחד לא יכול להוכיח אהבה, והיא לא תצליח להוכיח שאני לא אוהבת, וכשהיא כועסת אני לא אצליח להוכיח שאני כן אוהבת. אז מה שאני צריכה להעביר, אני צריכה להעביר את זה למשהו אחר. אז אני אתן דוגמה, למשל. אני אחפש משהו ברוז שהיא כן רוצה, או כן זה. אני אגיד, לא, עטיפה אדומה, אני לא יכולה לתת לך, יש לי כמה וכמה עיסוקים, זה לא שייך, אני לא ארוץ מחנות לחנות, ואת לא תגידי לי מה אני צריכה לעשות, ולא תסדרי לי את סדר היום. תחמתיני 5 דקות, ואז תגידי לה... תגיד, היית רוצה שאני אכין ארוחת צהריים זה וזה שאת אוהבת? מנסה להמיר לה את הרגש של התבוסנות, שהיא לא יודעת, היא לא יודעת להכיל אותו, כי היא קטנה עדיין, היא לא מתרגמת אותו נכון. אז אני נתתי לה את החינוך. חינוך, אמרתי לה, את לא תגידי לי מה לעשות, וזו... אבל בכל אופן, לאזן לה את הרגש בתוך הלב, כי היא חושבת, היא מתרגמת, שאם אמא לא קונה לי, למה אמא שלה הזאת, שזה בת יחידה שיש לה, שנולדה אחרי 17 שנה, היא כן הלכה מחנות לחנות, וכן הביאה לה את המעטפה האדומה שלה. אז למה את לא? כי אותה אמא שלה אוהבת, או לפחות אוהבת יותר, ואת אוהבת אותי פחות. הילד מחפש להגדיר משהו. עכשיו, אני לא הולך ללחם איתו על זה, אבל אני אוציא אותו מההגדרה שלו במקום הזה, אני אעביר אותו להגדרה, לעולם אחר, שבו אני אראה לו שאני כן אוהב אותו, אבל אני לא צריך להגיד את זה במילים, את רואה שאני אוהבת אותך? לא צריך. אני רק מקעה את הרגש מהמקום איפה שהיא אוכלת למקום אחר. בעצם היסוד הזה, זה מה שרשי אומר. הוא אומר, הילד כדי לגדול, מה זה כדי לגדול? כדי שהרגשות שלו יגדלו כמו שצריך ויהיו תקנים, לפעמים צריך לתת לו כלים לשבור. תוציא את הכעס שלך ואת החימה שלך, זה דברים אחרים. אל תזרוק את זה עליי עכשיו, בוא נעשה המרה. דוגמה יפה שראיתי אמא שעשתה פעם, הילד הקטן הגיע, ילד בן 3, הגיע ל... השתוללות חסרת אונים, צרכות, הוא רוצה משהו ואי אפשר לתת לו, או שלא צריך לתת לו, או שלא רוצים לתת לו, לא משנה. והוא משתולל ומשתולל ומשתולל ומשתולל, והיא מגיעה הביתה, ואבא כמובן לא יודע מה לעשות, אז עכשיו אמא. אז היא אומרת לו, היא לוקחת אותו ביד, אני מבינה שאתה מאוד מאוד כועס, והוא ככה רוקע, והוא לא שומע אותה, אז היא לוקחת דף, אני ראיתי את האמא הזאת, היא לקחה דף, והיא אמרה לו, אני רוצה שתצייר לי את עד כמה אתה כועס, כדי שאני אבין. הוא לקח את העט בעצבים, הוא עשה עיגולים כאלה על הדף, עיגולים בעצבים. היא תלשה את הדף הזה, ואמרה לו, עכשיו תראה לי עוד. העיגולים היו קצת יותר חלשים, היא עשתה את זה 4 פעמים, ובפעם החמישית הילד אמר לה, הייתי עמום, הוא אמר לה, עכשיו אני אראה לך, עד כמה אני גם שמח. הוא עשה עיגולים, עיגולים עדינים מאוד ורגועים מאוד. יש, זה אותו דבר שאומר רש"י, אבל בצורה אחרת. בוא נוציא, אני לא הולכת עכשיו ללחם איתך אגרוף, ואני לא הולכת להריב איתך על זה שאתה עכשיו רוצה לרקוע ברגליים, ושאתה כועס ושאתה צועק, אני מנסה להעביר את זה. עכשיו, זה לא בטוח שזה יעבוד אצל כל אחד עם הדף והעיגולים, אבל הרעיון שיהיה לכם באיזשהו מקום בראש, שלפעמים אני אצטרך לקחת את הילד לאיזשהו מקום אחר, שבו הוא יופיג את הכעסים שלו, ואז די מהר הוא יוכל להשתחרר מהם. אבל גם שם צריך לשים גבול. כאילו, כמו שאמרת ש... גבולות אני תמיד יכול לשים, כן. לא תמיד אני שולט בהם, אבל כן. צריך לתת להם מקום כאילו לשבור, נגיד, אפשר לתת לילדים להשתולל, נגיד, אני נותנת להם, אבל יש גבול. ואני גם אומרת להם, נתתי לכם להוציא, אז אתם, במקום להוציא ולשחק, ולא להיות משחק בכדור, אז אתם כאילו, אתם פורצים את הגבול, אתם כבר עוברים למקום אחר בהשתוללות, במקום
לשחק ולפרוק את מה שאתם צריכים, אז אתם פורצים גבול. כאילו, נגיד, מצחוק זה מגיע לעוללות, סתם דוגמה. כן, אנחנו ניתן דוגמאות פרטיות של כל אחד בבית, אנחנו ניתן בסוף. אז זה קשה לנווט את זה בתוך השיעור. נקודה נוספת שעליה אני רוצה לדבר, זה הנקודה של, הסוגיה השלישית, זה הנקודה שאני קורא לה עצות. עצות, עצה, עצה, בעין, עצה. הרבי הרש"ב אומר, והרבי מזכיר את זה הרבה מאוד במכתבים שלו, שאין לתת עצה לאדם שלא ביקש אותה. הוא אומר ששלושה דברים שהוא אומר, אני לא אדבר על כולם, אפילו שהם מעניינים, הוא אומר לא להציע שידוך לבן אדם שלא ביקש, הוא אומר לא להציע כסף גמילות חסד לבן אדם שלא ביקש, ולא לתת עצה לבן אדם שלא ביקש, והרבי הרייץ מוסיף עליו, אתה לא תציע, אתה יכול לתלות שלט שאצלך אפשר להשיג את זה ואת זה ואת זה, אבל אתה לא מציע. והסיבה הפשוטה היא, מפני שאם אני מציע, אני בעצם ירדתי לבן אדם, ולא תמיד הוא כלי לקבל את ההצעה שלי. אני צריך לעשות את הבן אדם כלי. עד שהבן אדם לא פנה, הוא עדיין לא כלי. אז לכן אני מחכה, אני מודיע לו שזה קיים, אבל אני לא יורד אליו להציע לו לעשות את ה... אני רק נותן לו ידיעה כללית, שלט אני עושה. אבל יוסף הצדיק כן נתן לפרעה. זה ביקש. הוא לא ביקש לתקן את החלום. הוא לא ביקש את העצה. יוסף הצדיק נתן עצה לעצמו שם. הוא רצה לעזור לעצמו. אז זה לא ראיה לכלום, כי הוא רצה... הוא עלה לגדולה בגלל ההצעה הזאת. זה היה משהו לטובת עצמו. אבל אם אתה רוצה לעזור למישהו, זה משהו אחר. אתה צריך שהבן אדם יהיה בשל לזה. אז בעניין לתורה ומצוות, למשל, אנחנו לא ביקשו מותר. ענייני תורה ומצוות, זה לא ש... מה זה מייעץ? אם אני בא ומציע לבן אדם, תניח תפילין. אלוקים ציווה אותו להניח תפילין. זה לא נושא לוויכוח בכלל. אלוקים ציווה, אז אני מציע. אני מדבר על בן אדם שאני מציע לו עצה מעצמי, אני לא משווק לו את העצה של האלוקים. אני לא מעביר לו, למשל, מישהו יפקיד בידי צ'ק בשבילך. אני לא אתן לך אותו עד שלא תבקשי. מה זאת אומרת? זה שלך. אני צריך רק להעביר לך אותו, זה לא שלי. אבל כשמדובר בבן אדם שזה משהו שהיא שלו, הוא צריך לבקש, הוא צריך לרצות. אם הוא לא רוצה ולא מבקש, אז הוא לא כלי עדיין לעניין. אבל אם תרצי, אז אני... תשאלי אחר כך. זה דוגמה לשלט. רציתי לתת סיפור, המחשה על הנושא של השלט. אחד החסידים בשנת תשל"ח מסיפר שכשהוא עשה קידוש בבית של הרבנית, מזג את הכוס לקידוש לרבי. אז הוא מילא את הכוס עד הסוף, ממש עד הסוף. אבל הוא לא דאג שישפך החוצה. הרבנית ראתה שהוא לא מילא, יש הלכה כזאת שצריך הכוס גם להישפך החוצה, הוא לא עשה כך. עכשיו יש שתי אפשרויות איך להגיד לו, איך להעיר לו. אפשר להגיד לו אור ישר, צריך למלות את הכוס עד שהיין ישפך החוצה. זה אפשרות ישירה, צריך לעשות כך וכך. היא לא אמרה לו ככה, היא סיפרה לו, אצלנו תמיד שופכים עד שהיין ישפך החוצה. אז הוא הבין שהוא צריך לשפוך. זה הבדלי ניסוח עדינים. יש, אתה אומר לבן אדם, תעשה ככה, יש לבן אדם שאתה מספר, והוא צריך להבין מתוך הסיפור מה אתה רוצה. למה זה צריך להיות, למה צריך לשוחח בצורה כזאת? מי אמר שאנחנו לא יכולים להיות ישראלים, דוגרים כאלה, שמים על השולחן כמו שזה? מי אמר שזה צריך להיות בצורה כזאת עקיפה, או אם תרצו דיפלומטית, ספר לו, אצלנו עושים ככה, כאילו, מי אמר שזה ככה צריך להיות? למה לא להגיד בצורה ישירה? אז מתברר שאנחנו רואים בעולם שהבני אדם, הם לא יודעים להחליט החלטות. או אם ניקח את זה יותר טוב, אתה רואה בני אדם רבים מאוד, חכמים מאוד, שלא יודעים לחשוב. בני אדם לא יודעים לחשוב. כדי שהבן אדם ידע לחשוב, צריך ללמד אותו לחשוב.
לחשוב זה לא סתם אותיות שרצות בראש. מחשבה אם יש לי שני צדדים. כדי ללמד בן אדם לחשוב, אנחנו צריכים שני תנאים. א', לא לתת לו עצות, כי ברגע שאתה נותן לו עצה, אתה סוגר אותו לגמרי. לועס לו את הכל, זה הכל מסודר, הוא לא לרגע לא היה צריך לבנות משהו מעצמו. והדבר השני, אנחנו צריכים לתת לו להחליט החלטות. ללמד אותו להחליט החלטות. כשאתם רואות אדם שעושה ספורט לגוף, תדעו שפי כמה וכמה צריך לעשות ספורט לנפש. כדי שהנפש תהיה חזקה, כדי שהבן אדם יהיה עם יכולת החלטה, יכולת הכרעה בנפש, הוא צריך בשביל זה הרבה פעמים לעשות ניסיונות. איך אנחנו נעזור לילדים שלנו לעשות ניסיון, אם אנחנו כל דבר מייעצים להם וסוגרים את העניין עד הסוף, פותרים להם את כל הבעיה, תעשי ככה, ואם המורה תגיד לך ככה, אז תגידי לה ככה. ואם לא, תשלחי אותה אליי. כאילו, אומרים, מסודרת מכל הצדדים, מסודרת תרתי משמע, סידרתי אותך, ואז שמגיע באמת בעיה קשה ואני לא עומדת בדיוק לצידה, אז אין לה כל כך הרבה כוח. הרבה יותר קל להגיד לבן אדם, תעשה ככה, ואם ככה, תעשה ככה, ואני נותן לו את כל העצות, ובפועל אני לא אתן לו להתמודד לבד, מכיוון שלבנות בן אדם עם יכולת התמודדות זה הרבה הרבה יותר קשה. איך האמרה אומרת? אם תיתן לעצלן לבצע איזושהי משימה, אז הוא ייתן לך עצה. תן לעצלן לבצע משימה, עצה, הוא יגיד לך מה לעשות. למה? כי זה הכי קל. אבל לבנות איזושהי עבודה משותפת באמת בריאה זה קשה. ועוד דבר, שלפעמים אנחנו זורקים עצות על ימין ועל שמאל לילדים שלנו ולעוד כל מיני קרובים, מכיוון שבסתר ליבנו, בלי שאנחנו שמים לב, אני יודע שזה לא נעים לשמוע, אבל בסתר ליבנו אנחנו מרגישים טוב שהם תלותיים בנו. אנחנו מרגישים אם זה טוב, מרגישים אם זה בריא, זה בסדר. דוגמה אולי הכי קיצונית, זה קיצוני מה שאני הולך להגיד, אז אל תיקחו את זה בדוגמה קיצונית. אמא שהייתה תמיד, הילד שלה למד לעשות שירותים בכוחות עצמו. תמיד שהוא היה מסיים, אז הוא היה עושה לה, שכאילו הוא סיים, והיא הייתה מוחאת כפיים, ואז הוא היה יודע שהוא צריך לקום ולצאת. זה היה כזה הסכם כזה. אז ביום הראשון שהוא הגיע לגן, אז הוא נכנס, הוא אומר שהוא לא רוצה ללכת לשירותים. אז הגננת שאלה אותו למה, מפני שאמא לא תוכל למחוא לי כפיים, שהוא מסיים, אז אני לא רוצה ללכת לשירותים. אז הגננת אמרה לו, וואה, שטויות, תמחא כפיים לעצמך. לא חשב על זה. אז ישב בשירותים, גמר, מחא כפיים לעצמו ויצא. הגננת מספרת את זה לאמא, היא אומרת, אמא, היא אומרת, האמא ממש, הוא הגיע, סליחה, הוא הגיע הביתה, אומר, אמא, יותר אני לא צריך אותך, אני יכול למחוא כפיים לבד. וואי, כמה שהאמא נעלבה. מה נעלבה? תשמחי. אבל אנחנו, זה נוח לנו שיש כל מיני אנשים קטנים כאלה שתלותיים בנו. טבע של בן אדם, צריך לעבוד על זה, זה לא קל. כשהילדים משתחררים זה לא פשוט. זה נותן ביטחון. תן ביטחון, אז צריך להיות ערים לעניין. אם רוצים לגדל ילדים עם ביטחון עצמי, מישהי קודם דיברה על ביטחון עצמי, רוצים לגדל ילד עם ביטחון עצמי, צריכים ללמוד לא לתת לו עצות, או שהעצות לא יהיו עצות גמורות לגמרי, ועל זה אני רוצה לתת כל מיני דוגמאות שיכולים לעזור לנו בחיים. אז אני אספתי דוגמאות מהחיים, נראה אם הם יכולים לחסות. חלק מהדוגמאות הן דוגמאות חינוכיות, וחלק לפחות יהיו גם זוגיות. כי גם בזוגיות זה ככה, שרוצים לקדם מישהו, אז לא יותר מדי עצות. אמא אחת מתלוננת שהילד שלה מוריד את הגרביים ומשאיר אותם בחדר, הוא לא אוסף, הוא חושב שאיזשהו משרת את סעודי תבוא ותאסוף לו את הגרביים. אז יש אפשרות, לא, זה סתם, זה רק דוגמה, כן? אתם תלבישו את הדוגמאות איך שאתם רוצות. אז יש אפשרות שהאמא תגיד משהו בסגנון כזה. שמוליק, עד מתי אני אצטרך לקחת את הגרביים שלך? מספיק, קח את הגרביים שלך, תשים אותם במקום. למה אני צריכה לאסוף אותם כל פעם? זה, איך אומרים, נתת לו עצה מה הוא צריך לעשות,
אתה לו פקודה מה הוא צריך לעשות, תרגמת את הבעיה שלו, אמרת שזה תמיד ככה, אבל יש אפשרות שתלמדי אותו לחשוב. אוי, שלום שמוליק, הגרביים, אמא, מה את רוצה? הגרביים, פה הוא חייב לחשוב, מה היא רוצה שתימות לה? מה עשית לו שהוא חשב על מה שאת רוצה? עכשיו, מה ההבדל בנפש? תבדקו על עצמכם. מה ההבדל בנפש? אם אני אומר לכם את כל הדברים עד הסוף, לבין אם אני רק אומר מילה, ואתם צריכות לחשוב מה הרמז שהמילה הזאת אומרת, עד שאתם עולות, אפילו חצי שנייה. מה זה אומר? שפעם הבאה הוא יזכור יותר חזק שהוא צריך לסלק גרביים, כי הוא הפעיל את המוח שלו בעניין. מה שאין כן כשאני לעסתי לו, כבר 1,000 פעם אני אומרת לו, אז תגידי עוד 2,000 פעם. אם 1,000 פעם הספקת להגיד, תמשיך לי לאללה להגיד. אבל מה הפתרון באמת? אז אני אומר, בשלב הראשון אני צריך לגרום לילד לחשוב על מה שהוא עשה. לחשוב, יכול להיות, יכול להיות שבפועל באותו יום... יכול להיות שבאותו היום אני הרמתי לו את הגרביים, אבל אני הזכרתי לו שהגרביים היו שם, אבל הזכרתי לו את זה לא באופן, שמוליק, היום אתה שכחת לקחת את הגרביים ואני שמתי אותם במכונת כביסה. לא, אמרתי לו רק גרביים, והוא היה צריך קצת להתעמק עם עצמו. זה כבר משהו. אתה יכולה לזמר גם לשכן אם את רוצה את זה, זה בחירתך. כן, כן, ברור, שאלה לגבי הדבר הזה. זה רק דוגמה, חבר'ה, לא לקחת את זה ברצינות. זה רק דוגמה. אתם תפתחו ביצירה... אני רוצה לעמוד בקריטריון של השיעור שלי. הקריטריון של השיעור זה שאני לא אומר לכם את המילים עד הסוף. תן לך חכם ויחכם עוד. אתם תמציאו עוד דברים לעצמכם. אז זה באמת פתרון לילדים שנגיד לא מקשיבים בכל מיני עניינים? כן? אני עובדת עם השיטה הזאת, והשבוע אני נתקלתי בסיטואציה שלנו, לא ידעתי מה לעשות. אמרתי לבן שלי שהוא בן 4, שכרגיל את המשחקים לא אוסף, אמרתי לו... אני רק לא מתחייב שאני אדבר על 4 נקודות היום. כן, תמשיכו. אמרתי לו, המשחקים, אז הוא לא עונה לי, אמרתי לו, המשחקים, אמרתי לי, כן, אני יודע, צריך לאסוף אותם, אז תאספי אותם בבקשה. אני חושב שהבעיה, הנושא הזה, הוא לא פותר את הסמכות ההורית שהיא קיימת ברקע, אבל הוא עוזר לילד להחדיר לעצמו שכאשר ההורים מפעילים עליו סמכות הורית, אז הוא גם כן חשב מה רוצים ממנו, וכתוצאה מזה שהוא גם הוסיף מחשבה מעצמו, אז הוא יזכור, זה ייכנס לסיסטם שלו שצריך את זה לעשות. להבא. באיזה שנה זה יקרה? כי זה כבר... תראי, אני חושב שאם אתם מדברים על דוגמה סוף צעצועים בפני עצמו, זה באמת שיעור בפני עצמו. זו הייתה רק דוגמה לסוף צעצועים. אני יכול לשבת 1.5 שעות רק על הקטע הזה, איך לנתח אותה, מה קורה לילד כשמבקשים ממנו לסוף צעצועים. אבל אני לא אעשה את זה עכשיו. לא, איסוף של כל דבר, באופן כללי, שהתחילו לאסוף משהו. אתם נדבקים למילים, צעצועים, משהו. כי אתה מדליק אותה לישר, אתה אומר איסוף, כל אמרות הבית של הצאת שבת. לפעמים אני אומרת שלא יאספו, שאני אספרה של כולי. טוב, ממשיכים מעלה. דוגמה נוספת. טוב, תישארו עם טעם של עוד, יש עוד מה לדבר. איסוף צעצועים זה סוגיה רחבה, זה לא... אני רק רציתי להראות שאני בהקשר של העצה. אני לא נותן לילד את כל המלל, אלא אני נותן לו גם לחשוב מה אני התכוונתי. בשביל שהוא קצת יתבונן מה דיברו איתו, זה הכל. אני לא פתרתי פה את כל בעיות האיסוף בנושא הזה. זה כיף גם לגיל 16. בהחלט. טוב, ילדה,
סלפישית לגמרי, לא רוצה, מה זה ילדה? היא בת 16, אבל היא לא רוצה לעזוב, ולא פה ולא שם. עכשיו, אני לא יכול לפתור את בעיית ה... עכשיו, אני לא הולך לפתור, אני רק רוצה להראות איך היא, איך אני מעבירה למסר, ושהמסר קצת יותר יחדור לה לנפש. רותי, את יודעת, מוישי ממש חיכה לראות אותך היום. למה הוא חיכה לראות אותי? שתיקח אותו לגינה. הוא כל הזמן עמד ליד הדלת, שימו לב איך אני מספר, הוא כל הזמן עמד ליד הדלת, הוא אמר, רותי, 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 ודפק על הדלת. מה, היא מבינה שהוא רצה שיוציא אותה החוצה. יש לבוא ולהגיד לרותי בצורה ישירה, תקחי את זה החוצה, תקחי אותו קצת, אני, אין לי זמן עכשיו, תתגלי את זה. אמא, אז היא תתחיל את זה. אני מעבירה לה את המסר באופן שהיא תחשוב. זה יכול לעזור יותר אם היא תתבונן. מוישי רצה. היא מתכוונת להגיד שהוא התגעגע אליי. והיא חושבת בעצמה, היא מפרשת בעצמה מה היה כאן. כשאני אומרת לילדה בצורה ברורה, קחי את מוישי החוצה, אני מעמידה אותה מולי. אני רוצה ש... אני רוצה שתקחי את מוישי החוצה, זה סיפור שלי. עכשיו, איתך אימא, כידוע, יש לי הרבה חשבון. אז לא כל כך... אבל אם זה, אני מעמידה את מוישי מול, הרבה פעמים זה יעזור. לא פתרתי את כל בעיית האנוכיות והאגואיסטיות והעצלנות, אבל זה יעזור להחדיר. אם תצליחו באופן כזה שהיא תצא עם הילד החוצה, אז אתם הצלחתם להפנים אצלה ערך מוסרי עמוק יותר. דוגמה נוספת. ילד ששוכח כל הזמן לכבות את האור בשירותים, למשל. אז איך, מה אנחנו נגיד לו לפי מה שלמדנו? האור. אפשר היה להגיד לו כמה פעמים צריך להגיד לך לכבות את האור בשירותים, אבל היה אפשר להגיד לו בצורה יותר קלה, בן או בת שנכנסים לאמבטיה ושוכחים את עצמם שם הרבה זמן. עכשיו, נו, תצאי כבר, יש עוד כמה שצריכים להיכנס, יום שישי קצר. זה המילים הקונבנציונליות. אבל אם, אבל אם, אבל אם... אבל אם אנחנו נמצא מילים אחרות שינסו, מה הם רוצים להגיד לי בזה? לא, הוא נגיד... פשוט מהגף המים בעירייה שאלו מה שלומך. זה עמוק מדי, לא, לא. זה רק ככה עובד. לא, זה... תכלס, בבתים שלנו כזה, אם את עומדת, את אומרת, הילד, האור, האור, מים, מה, האור, הרבי הגיע, הרבי הגיע, כזה. אז תגידי, החשמל, הרבי הגיע. ברגע שבן אדם יותר מדי נמצא באמבטיה, אפשר להגיד לו, צריכים פה כבר את הדלי והספונג'ה לגמור את השטיפה. טוב, אז אני אוציא לכם אותה. טוב, אחרי שהיא תוציא, צריכים עכשיו משהו אחר. למה הם מטרידים אותי כל הזמן? אז הם מבינים באופן עקיף. כשבן אדם מבין באופן עקיף, זה חזק אצלו, נתפס אצלו חזק יותר. אוקיי, דוגמה זוגית, אם כבר מדברים על יום שישי. אישה יכולה להגיד לבעלה, למה אתה לא עוזר לי לפני שבת? אז גם אם היא תצליח, אז הוא יכול לעשות את הדברים, ושבוע הבא הוא ידאג לא להיות בבית באותו זמן, כדי לא לקבל את, את הזה. אבל, אבל אם אנחנו מעבירות לו את המסר באופן עקיף, מה זה נקרא באופן עקיף? אם יום שישי האחרון, יום שישי האחרון הייתי ממש ממש לפוצה, היה חסרה לי חצי שעה כדי להכניס את השבת ברגיעה. אז מה את רוצה להגיד בזה? לא, רק שהיה חסרה לי חצי שעה. כלום. את חוזרת על זה פעם אחת, פעם בהזדמנות אחרת, פעם שלישית, הוא לא מבין מה היא רוצה. בטח שהיא רוצה להגיד משהו. פעם הבאה הוא מסוגל לבוא לעזור גם בלי שאת תגידי לו. זה עבד בסגנון אחר. זה עבד בסגנון אחר מאוד מאוד חזק. היה אדם
שתמיד היה סוגר את ה... היה סוגר את ה... הוא סג... הוא הוציא את אשתו לנופש בחוץ לארץ, אבל הוא אף פעם לא ביקש ממנה מה את רוצה, לאן את רוצה, הוא לא מתחשב בדעתה כלל. והיא מתעצבנת על זה. בסדר, הוא מוציא כל הכבוד, אבל למה הוא לא שואל אותי אם את רוצה, לא רוצה, למה... למה אני לא... לא... לקפריסין או למקום אחר. החלטת, החלטת. לא, אבל אני שואל אותך מה את רוצה. שותקת. אחרי רבע שעה הוא אומר, אני מוכן לבטל את הכל, רק תגידי. אבל אם אתם מעבירות את המסר באופן עקיף, במה שנקרא בחסידות אור חוזר, הוא יכול הרבה פעמים כן להתקבל. עכשיו אני עובר, דיברתי על העצות, אני עובר על ההחלטה. החלטה, יכולת החלטה. הרבה מאוד אנשים מסתובבים בעולם ללא שום יכולת החלטה. כלום, אפס. אז מה שהם עושים זה אולי אין דנדין או אולי משהו אחר, אבל, אבל, אבל אם רוצים לעזור לילדים שלנו שיהיה להם ביטחון עצמי, הרבה מהחוסר ביטחון, אתם יודעים ממה הוא בא? אנשים נכנסים למכולת ורואים כזה מדפים של גבינות, כל מיני. מה לבחור מתוך זה? פעם לא היו הרבה בחירות. זה גבינה, זה לחם. אז הוא לא היה מבולבל. היום יש לו כל כך הרבה בחירות, אז הוא נורא נורא מבולבל. אז מה צריכים לעשות? ללמד את הבן אדם לבחור. איך מלמדים את הילדים שלנו לבחור? כשאתם מכינות את הבגדים, נגיד למחרת, לילד בן 3, בן 4, בן 5 אפילו, יש לכם שתי אפשרויות מבחינתכם. זה יכול להיות המכנסיים האלה. תמציאו שאלה, מה אתה בוחר? את המכנסיים האלה או אלה? לקחתם את הילדים שלכם לגינה. הילדים הולכים לעזוב את הגינה, עכשיו עוד 5 דקות אנחנו הולכים. ילדים, עוד 5 דקות אנחנו הולכים. אתם רוצים עוד קצת נדנדה או מגלצ'ה? הם יחליטו מה שהם רוצים. מבחינתי הייתי יכולה לחכות עד סוף 5 דקות, ופשוט לקחת אותם, הולכים הביתה. אבל אם אני רוצה ללמד ילדים להחליט, אני צריכה ליצור אצלהם מגיל קטן שרירים ביכולת של ההחלטה. מה קורה פה? מה העניין פה? האם זה כדאי? האם זה משתלם? דוגמה נוספת, ילד שואל שאלות, אם רוצים ללמד אותו לחשוב, רוצים ללמד אותו להחליט, לא לענות לו את התשובה מיד. אמא, למה יורד גשם? נו, אז יש מדעי, אני מדענית, למדתי, אני מורה למדעים, לטבע, לזה. יש התאבות, המים עולים מהזה. היה יותר נכון, במקרה הזה, לענות לילד, מה אתה חושב? מה יכול להיות? מה עוד? מתחיל לחשוב, מה עוד? בסוף אפשר לענות לו גם כן, אבל אתה נותן לו קצת לדון עם עצמו על העניין. נקודה שהיא זוגית ממש, מה ההבדל בין כשהאיש נוהג לחתונה, או שהאישה נוהגת לחתונה, והבעל יושב לידה, ואין ווייז, מה ההבדל ביניהם? האיש מוכן להסתובב עוד 30 דקות ולא לשאול מישהו בדרך לאן זה. לא, אני יודע איפה זה, אני יודע. אתה מסתובב פה כבר 3 פעמים, אולי תגיד לי מה... האישה... קלה, חצי שעה? אין לה בעיה עם זה, היא לא מתביישת לשאול. האיש רואה בזה איזושהי פגיעה, אוקיי. אז עכשיו, הרבה פעמים בתוך הבית אנחנו מרגישות שהוא מוביל אותנו לאיזשהו... או מוביל את הבית, או זה, לאיזשהו מקום. אז אתה אומר, אולי תתייעץ? למה אני צריך להתייעץ? מה, אני יודע. מביישת אותו. צריך למצוא איזושהי עילה לגרום לבן אדם לפתוח את העניין עם מישהו חיצוני. לפעמים אפשר אפילו לספר כמו סיפור כזה ש... השכנה שאלה אותי, איך המנהג בהלכה בנושא הזה? ככה או ככה? אז הוא אומר לה, ככה. תראה, אני אגיד לה שזה ככה, אבל אתה יודע שהיא תמיד מתייעצת אחר כך עם הרב ההוא, אני לא רוצה שיהיה עם זה בעיות, אחר כך יגידו עלינו דברים לא טובים. אז כאילו היא זורקת את זה על בושה שיכולה להיות. לא, אני מאמינה לך. אבל היא, אתה מבין שלא יהיה זה. אז אולי תוודא את זה ביחד עם הרב, שאנחנו לא אומרים לה משהו לא בסדר, ואז הוא יעשה את זה בשמחה, כי זה לא בגלל שאשתו רוצה שהוא ישאל, אלא זה בגלל מישהו אחר, כדי שלא יהיה טעות, כדי שלא יהיה עוגמת נפש, וכן הלאה וכן הלאה. נקודה אחרונה כדי לבנות בן אדם עם ביטחון עצמי, שאנחנו מדברים על יכולת החלטה,
זה לא לקחת מבן אדם את התקוות שלו. תארו לעצמכם שיש לכם ילד שלא יודע לנהל את הזמן שלו בכלל. בקושי מגרד, הוא צריך להיות בשמונה וחצי בבית ספר, בשמונה עשרים הוא מתעורר, מגרד, הכל כזה, כזה. ותמיד אבל הפה שלו יאמרו, ואני ככה, ואני אעשה ככה, ואני פה, ואני שם. אסור לחבוט אף פעם בן אדם שמדבר גבוהה גבוהה, ושבפועל הוא לא אוחז שם. זה שהוא לא אוחז במקום הזה, זה בגלל שהוא מסכן, הוא נמצא באיזשהו חיסרון. אבל למה אני צריך להיות זה ש... אם תלך לישון מאוחר, אתה לא תצליח לקום לטיול, אתה לא צריך זה. מה את רוצה להיות שתגדלי? אני רוצה להיות מורה. את בקושי יודעת לפתוח את הפה שלך, אני אומרת לך להגיד משהו על השולחן, את מגבבת מילים ומגמגמת, לא מתאים לך להיות מורה, שזה בשטויות. בואי תלמני הנהלת חשבונות, זה מה שיכול להתאים. ככה אני אומרת את הבת שלה? זה חשבתי לא תודה. אני רק דוגמאות אני אומר. זאת אומרת, יש לך פה בן אדם שמשהו מסוים נניח באמת לא מתאים לו. ואנחנו רוצים לעזור לו, רוצים לחסוך לו זמן. אל תחסכו לבני אדם זמן. תנו להם והם יגיעו למסקנות שלהם לבד, כדי שהם לא יגיעו לאיזשהו מצב שאתם לקחתם להם את הבחירה. אותו דבר במצב הזוגי, אני הכרתי בעל, הוא בכה לי על זה. הוא, השם חנן אותו, הוא יודע להגיד קצת דברי תורה בבית הכנסת איפה שהוא מתפלל. אשתו החליטה שאתה בעבודה שלך עובד באיזה מקצוע, לא משנה מה, אתה במקצוע שלך לא מתאים שאתה תגיד דברי תורה בבית הכנסת. כל הזמן היא אומרת לו, מה פתאום אתה? וזה אומר, אנשים מבקשים ממני, היא כל הזמן רק מורידה אותו. כאילו, את יודעת מה? באים ואומרים, ואת יודעת שהבעל שלך לא מתאים לזה. אז תגידי, תנסה, מה יכול להיות? שמישהו אחר יוריד אותו, למה זה צריך להיות? למה זה צריך לבוא מהצד שלה? חלק מהחוסן של הבן אדם, זה שהוא מתמודד עם עצמו, ושאנחנו לא פתרנו לו את הבעיה לבד. אוקיי, אז פחות או יותר את הנקודה של העצות אנחנו סיימנו, וההחלטות, יכולת ההחלטה גם כן סיימנו. אני רוצה לעבור לנקודה האחרונה, נקודת העיגול. אחרי ההסתלקות של הרבי הרייץ, היה בקשות חוזרות ונשנות מהחסידים שביקשו שהרבי יקבל את הנזיות. והרבי עמד בתוקף שהוא לא רוצה לקבל את הנזיות. אומרים שמי שבסוף הכריע אצלו את הקו, זו הייתה הרבנית, שהיא אמרה לו, איך אפשר שהעבודה של אבא במשך כל כך הרבה שנים תלך לטמיון בגלל שאתה לא לוקח, לא מרכז את החסידים ולא מקדם את העבודה הלאה, אז בזה היא השפיעה עליו. אני לא יודע את האמינות של הסיפור הזה, אבל ככה מספרים. אני רוצה לנתח את הטיעון של הרבנית. כשאנחנו רוצים לשכנע בן אדם, יש לנו שתי אפשרויות איך לשכנע בני אדם. אפשרות אחת, זה נקרא טענה שהיא ישירה. אפשרות שנייה, זה נקרא טענה שהיא עקיפה. במילים של חסידות, זה נקרא טענה אחת שבאה מאור הקו, טענה שנייה שבאה מהעיגולים. טענה שאני קורא לה טענה עגולה. מה זה נקרא טענה שיורדת טענה שהיא מאור הקו? זה טענה שיורדת לפרטים ועוד פרט ועוד פרט ועוד פרט. עם פרטים תמיד תוכלו להתווכח. הבעל שם טוב אמר שכל טיעון שיגידו לו הוא יכול לפרוך אותו. עם טענות עגולות אי אפשר להתווכח. טענה עגולה חוסמת ועוצרת את הדבר. עוצרת את הדבר שבן אדם לא יכול להתחיל יותר להתווכח. אני אתן דוגמה, הדוגמה שלה זה דוגמה אחת. מה היא אומרת לרבי? הרבי אומר לה, החסידים אמרו לו, אתה צריך להיות האדמור כי אתה צאצא של הצמח צדק. אבל הוא אומר להם, אבל אני מרגיש שזה לא אני. אתה צריך להיות כי אתה הכי חכם. אני לא חושב שאני חכם. זה טענות פרטיות, ועל כל טענה פרטית אתה יכול לענות. אז תשמע, אתה לא חכם, ואתה לא צאצא של הצמח צדק, ואתה כלום. אבל למה העבודה של אבא שלי צריכה ללכת לטמיון? זה טענה עגולה. בדרך כלל, האיש שייך יותר לטענות הישירות,
והאישה, סליחה, האיש יותר שייך לטענות העגולות והאישה יותר לטענות הישירות. כי האישה, הטבע שלה זה שהיא יורדת לפרטים. כאן הרבנית לקחה את, את הסגנון של הטיעון הכללי יותר, הטיעון היותר מקיפי. אני דיברתי פעם עם אחד שנקרא מתנגד, אני לא חושב שיש דבר כזה באמת, אבל הוא קורא לעצמו מתנגד. והוא שואל אותי, למה אתם חב"ד אומרים שארץ ישראל זה המקום הכי בטוח? אז אמרתי לו, זה הרבי אומר. בסדר, הרבי אומר, אבל אני שואל מה ההיגיון? לי אין אמונת צדיקים. אני שואל, למה זה המקום הכי בטוח? אז אמרתי לו ככה, התחלתי לחשוב, מה אני אגיד לו? אם אני אגיד לו, ארץ ישראל זה המקום הכי בטוח, כי צדיק אומר, הוא לא מקבל. זה בשבילו לא ראיה. אם אני אגיד לו, זה בגלל שאנחנו ממולחים ויודעים לעשות כל מיני טילים כאלה של, נו, קוראים לזה, נו. הטילים, כיפת ברזל, אז הוא יגיד, טוב, אבל אתה לא יכול לדעת, פעם אנחנו חזקים, פעם הם חזקים, על כל טיעון הוא יכול לענות. אני אמרתי לו טיעון כזה, ונסתם לו הפה. עכשיו, לא משנה אם הטיעון הזה הוא נכון או לא נכון. אני רוצה שתסתכלו רק על איך שהוא סוגר את הפינות, ולא נותן לבן אדם, לא נותן לו לאן לברוח. אמרתי לו, זאת אומרת, לפי החישוב שלך, יוצא ככה. תסתכל על המכלול. הקדוש ברוך הוא לקח את כל העם היהודי, הוא ריכז אותו במקום מאוד מאוד קטן, צפוף, מה שלא היה אף פעם מאז החורבן. קיבץ הרבה יהודים במקום אחד, כדי שאם מישהו חס ושלום, אני דיברתי למתנגד, אז אני צריך לדבר בסגנון כזה, אם שמישהו ירצה להעיף עליהם פעם משהו, הוא יוכל לעשות את זה בקטנה ובמהירות ובקלות. הוא פשוט רצה לגמור אותה מהר יותר. כשהוא שמע את זה, אז שגיד לי, בשביל מה הוא עשה את כל זה? כי הוא רוצה להיכנס בנו, פשוט מאוד. זה נקרא טענה עגולה. למה היא עגולה? היא עגולה מפני שהיא לא נותנת לבן אדם לרדת לפרטים. כי הוא, מבחינתו, אבל מחללים שבת פה! הנה, בתל אביב, הנה, פה, מה אתה מדבר? וזה, אנחנו זה, אז צריך לפחד, ואולי יהיה גיהנום, ואולי יהיה זה. זה הוא יורד לפרטים. נכון, גיהנום והכל. אז לכן הקדוש ברוך הוא החליט שהוא רוצה לגמור ולתת בביתה אחת לגמור את הכל. מתאים לך? לא מתאים לי. לא יכול להיות שכל כך הרבה ניסים הוא עושה כדי לבעוט בסוף. זה לא הגיוני. עכשיו, מה ההבדל בין הטענות הפרטיות לטענות המכלול? טענות הפרטיות הן תמיד מתבייתות על דבר מסוים. אני אתן לכם דוגמה מההלכה. ההלכה אומרת שאם שור נגח פעם אחת, אז הוא נקרא עדיין שור טעם. משלם, אבל חצי נזק. פעם שנייה נגח, משלם, חצי נזק. פעם שלישית נגח, הפך להיות שור מועד. שור מועד, משלם נזק, שלם. כל הנזק הוא צריך לשלם. אומרת ההלכה, למה שור טעם משלם רק חצי נזק? כי יכול, למה האדום משלם רק חצי נזק? כי אולי הוא לא אשם, רק הילדים פשוט הצבנו אותו, זרקו עליו אבנים, הוציאו אותו מהכלים, לכן הוא נגח. ולמה פעם השנייה גם כן? אולי בפעם השנייה מישהו עבר עם איזה בד אדום וזה, אולי בגלל זה. ובפעם השלישית, אז פעם שאלו את אחד מגאוני ישראל, אבל יכול להיות שפעם ראשונה ילדים הצבנו אותו. פעם השנייה זרקו עליו אבנים. פעם השלישית היה עליו שמש. היה, כל פעם היה סיבה אחרת. למה החלטת שעכשיו הוא שור מועד? אז הוא אמר רעיון מאוד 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 יפה. הוא אומר, יותר טוב לתת תירוץ אחד מאשר שלושה תירוצים. פה אני אצטרך כל פעם להסביר הסבר אחר. עזוב, זה לא שהוא עשו לו ועשו לו ועשו לו, הוא בעייתי, וגמרנו. עכשיו, מבחינת הרעיון, כשאנחנו אמרנו הוא בעייתי, אנחנו שמנו עליו את החותמת, לא ירדנו לפרטים. אין, אם זה חזר על עצמו כמה וכמה פעמים, סימן שיש כאן משהו ובזה גמרנו את העסק. בשביל מה אני מקדים את הנושא הזה של הטענה העגולה? זה ביחס לנושא הזוגי בכלל. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, נולדנו בבית טוב, יכול להיות תמיד יותר טוב, אבל בית טוב. גדלנו, עברנו את מחלות הילדות, וטיטולים, חיתולים, איזה כיתה א', התרגשות, לימדו אותנו, השקיעו בנו, עלינו מדרגה לדרגה, עשינו שטויות, למדנו מהם, הפכנו להיות מחוספסות, במשך החיים, לראות את הדברים בעומק. עברו עוד שנים, עוד שנים, עוד שנים, עוד שנים. עוד שנים, עוד שנים, עוד שנים. בסוף אנחנו מתחילות לחפש עם מי אנחנו נבנה את הבית שלנו. ואנחנו, יש לנו ניסיון, כל אחת עם הניסיון שלה.
מה שהיא חוותה בעצמה, מה שהיא ראתה, מה שהיא קראה בספרים, או מה שהיא ראתה בסרטים, זה לא משנה. כל אחת יש לה איזשהו משהו בראש שעומד. כל אחת יש לה את הפחדים גם כן, מתוך כל מה שהיא שמעה וראתה, יש פחדים, ובסוף היא נפגשת עם איזשהו בחור, ויש בחור שהוא בסוף עבר מסך. לא רק מסך, אלא עד כדי כך שאנחנו, יש כאלה שאומרות ברוב טיפשותינו, יש כאלה שאומרות, רשתנו לו את האצבע, והיינו מוכנות שהוא ישים את הטבעת על האצבע הזאת. ואז אנחנו שואלות את עצמנו, איזה מטומטמות, איזה טעות חיינו עשינו. ואז יכול להיות מצב שאנשים ככה גרים בבית אחד, שניים ביחד וכל אחד לחוד, זה לא ברמה כזאת שהם צריכים להתגרש, אבל זה גם לא ברמה כזאת שהם ממש רעים אהובים, כמו שאומרים בברכות של השבע ברכות. וכאן אומרת החסידות, השאלה איך אתם מסתכלות על מה שעובר עליכם. אם אתם תסתכלו על הפרטים, על כל פרט בפני עצמו, אתם יכולות לבוא להגיד, זה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה לא בסדר, וזה היה לא משתלם, וזה היה לא משתלם. אבל באים ואומרים לנו, אם אתם רוצים לראות נכון את החיים, ואם אתם רוצים להשיב לעצמכם תשובה שתהיו רגועות באמת, אתם לא יכולות לעבוד עם העולם של הפרטים, אלא לעבוד עם העולם של העיגולים. השאלה הגדולה היא, בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? מה הוא עשה? שאני אחכה עד גיל כך וכך, כל אחת עם הגיל שלה. ואחרי הגיל כך וכך, אני כבר אהיה מחזיק, מספיק מחזיקה מעצמי, ואהיה כזו בררנית כזאת וכזאת, ויהיה לי כאלה כאלה תנאים, מי יזכה ביד שלי, מי יזכה בי, ואחרי כל התנאים היה איזה אחד שכן עבר את התנאים ולפחות הצליח לעבוד עליי וככה אני חושבת היום וכן הצלחתי וכן בסוף התחתנו וכל זה כל המסלול הארוך והמייגע והכואב ונולד לי ילד ראשון ועם כל התקוות ועם כל החלומות וילד שני וילד שלישי וכל זה עכשיו צריך ללכת לפח בשניות בגלל שא' ב' ג'. אם אנחנו נעבוד בראש עם הראש, כמו שאומרים, עם ההתבוננות הישירה, האור הישר, אנחנו עלולות למעוד, אנחנו לא נראה את הדברים כמו שהם באמת. אם אנחנו נבחן את הדברים עם האור העקיף, עם האור הפנימי, אז יש סיכוי שאנחנו נראה את הדברים באופן נכון. האור המקיף הפנימי, האור העגול, רואה את הדברים כמכלול. להבדיל, כמו שאמרתי לאותו מתנגד. כל זה הקדוש ברוך הוא עשה, שאני אחווה את זה, ואראה אורים כאלה, וכל החיים שלי ככה, וכל התקוות שלי כאלה, ובסוף, כדי ליפול בפח בכזה דבר, כל זה הקדוש ברוך הוא עשה ככה. רק מחשבה עגולה יכולה להוציא את הבן אדם מתוך טעות שבה הוא נמצא ביחס לכלל הבחירה שהוא עשה. אני לא אומר שמסכת גיטין לא קיימת בתלמוד הבבלי, היא קיימת. אבל אני אומר, בקונפליקטים היומיומיים שלנו, אנחנו צריכים כן להתעורר ולחזור ולשחזר את כל התקוות, את כל הברכות, את כל התפילות, את כל הכוונות, כל זה היה כדי לחטוף בסוף סתירה? לא יכול להיות. לפעמים האדם צריך לראות את הדברים במכלול כדי שהוא יוכל להתקדם הלאה, כדי שהוא יוכל להבין כנראה שיש פה איזשהו תיקון, כנראה שמשהו ישתנה, כדי שהוא יוכל לתת סיכוי לעצמו, לבית, לשינוי של השני שרוצה להשתנות וכן הלאה. הוא צריך בשביל זה להיות קצת יותר בשל. זה הראייה העגולה בתוך מסגרת הנישואין. עכשיו, הראייה העגולה בתוך מסגרת החינוכית. אני שומע אבא אומר לבן שלו, אחרי שהבן שלו הצליח הצלחה, אז האבא אומר לבן שלו, אני לא מופתע מההצלחה שלך. אני תמיד ידעתי שאתה מסוגל לעשות את זה. לקחתי את האבא הזה לצד ואמרתי לו, תגיד לי, אין גבול לישות והגאווה שלך? אמר לי, מה הכוונה? אז תראה, אתה לוקח את הבן שלך, שמעת פעם על לוט? אמר לי, כן.
מה, מה הבעיה של לוט הייתה? הוא היה בעל תאווה, והוא בסוף חי עם הבנות שלו. אז חזל אומרים שמי שרדף אחרי משהו מסוים, בסוף מאכילים אותו מבשרו. אתה רודף אחרי כבוד, והיום אתה מחפש לעשות את הכבוד שלך מהבן שלך. אמרתי לו, אמר לי, מה הבעיה בזה? אמרתי לו, בעיה מאוד מאוד גדולה. במקום לטפח את הכבוד של הבן שלך, אני בכלל לא מתפלא מזה. אני ידעתי את זה מההתחלה. אתה מנסה לעשות מניות על כוח הניבוי המעולל שלך, על הבן שלך. למה אתה צריך עכשיו? הסיפור הוא שלו עכשיו, נכון? זה ההצלחה שלו. אז תחמיא לו עד הסוף. כל הלב, כל הכבוד, יפה מאוד. מה אתה מכניס את עצמך בתמונה כל הזמן? השם נתן לך וגידל אותך והביא לך אישה והביא לך ילדים בשביל שבסוף תעלה ותרכב עליהם גם נביא אני. זה טעות, זה לא יכול להיות דבר כזה. אתה צריך לראות את הדברים במכלול, באופן פרטי, אולי ניבית, אבל זה לא הזמן שאתה תיקח את הנבואה שלך ותעשה ממנה עניין. קח את הדברים בפרופורציה רחבה יותר. במובן הכללי יותר, הבטה הכללית על בני אדם או על הדור, אחד אמר לי פעם, הדור שלנו דור חלש מאוד. דור חלש. הדור של האבות שלנו, הדור של האימהות שלנו, הדור של... אז פעם היו אנשים, היום כולם... אמרתי לו, תשמע, אני לא יודע אם יש דור שמתמודד כל כך יפה עם מה שאנחנו מתמודדים. פעם, מה שאנחנו שומעים ביום אחד, הם לא שמעו בשבע שנים. ואנחנו נשארים שפויים אחרי הכל. נכון, מקרטעים, פה, שם, אבל אחרי הכל, אנחנו, אני לא יודע אם הם היינו נשארים שפויים כמונו. שאלה, איך אתה מסתכל? אתה יכול להוריד על כל פרט. זה, זה, זה הפרצוף. אמא שלי, היא הייתה קמה לפנות בוקר, ומכינה אוכל, ועושה ככה, איפה את? איפה זה? למה את לא עושה? למה לא זה? אמא שלך מותק לא ידע קרוא וכתוב, אז היא רק הכינה אוכל, כל הכבוד לה, אז היא עשתה לפחות משהו, אשתך, היא יודעת גם להכין, גם להכין אוכל, ויודעת גם לנהוג וגם לכתוב וגם להביא פרנסה, היא צריכה עכשיו להשדמות לאמא שלך עכשיו. כן, זה, ככה מודדים דבר. אף פעם המדידות הכלליות, המדידות הפרטיות שלנו הן לא מדויקות. אם אנחנו רוצים למדוד דבר, אנחנו צריכים לראות אותו כמכלול. המכלול, אין שום בעיה, אני אתכיר להביא לך איזה אחת כזאת מהעולם השלישי, להביא לך אחת כזאת, לא יודעת לעשות שום דבר, רק תשב בבית, תשב לך ספונג'ה, בסדר. נראה אם אתה מסוגל לחיות עם בן אדם שאתה לא יכול לדבר איתו בכלל. אז זה דוגמה לזה, להבטה שהיא יותר נקודה נוספת, מכיוון שאני לחוץ עם הזמן, אז אני מכווץ קצת, אתם תן את החכם ויחכם עוד. יש מרובה ויש עיגול, דיברתי על עיגולים ויושר. יש מרובה ויש עיגול. מה ההבדל ביניהם? ביקורת היא תמיד מרובעת. הביקורת מאוד מאוד מכווצת אותנו. טבעה שהיא מכווצת, יש לה אורך ויש לה רוחב ויש לה סימטריקה, הכל מאוד מאורגן בביקורת. לעומת הביקורת יש מחמאה. מה עושה מחמאה? היא מעיפה את הבן אדם כלפי מעלה, ואיך אומרים, הוא נמצא בהיי כמו איזשהו שיקור מסומם. אז קודם כל אני רוצה להתייחס לבעיה ראשונה. כשאתם מחליטים להגיד ביקורת, תגידו ביקורת. לא אמרתי שלא אומרים ביקורת אף פעם. כשאתם מחליטים להגיד מחמאות, תגידו מחמאות, זה לגיטימי וזה בסדר. אני מבקש רק אל תעשו עיגול שהוא מרובע. בריאה כזאת היא אין בעולם. גם עיגול וגם מרובע זה דבר שהוא הפך הטבע, זה הפך ההיגיון, זה הפך... מה זה נקרא גם עיגול וגם ריבוע? אספתי כמה דוגמאות. אני נותן מחמאה עם ברקסים, תקשיבו טוב. יופי, סוף סוף ניקית בלי להשאיר עקבות. מה פה? זה יש פה מחמאה, זה עיגול. זה עיגול מרובע. זה עיגול כזה שהוא עם עקיצה באמצע. אתה נראה כל כך מקסים היום, מה עשית? רק היום אני, איפה כל פעם? לא, זאת אומרת, אני בעצם עצרתי, קיבעתי את המחמאה. תמיד חשבתי שלא תצליחי, אבל הפתעת אותי. לא, אני רציתי להחמיא. זה נקרא שאנחנו לקחנו את העיגול של המחמאה, במקום להזדיק את הבן אדם למעלה, אנחנו עצרנו אותו באמצע הדרך. אז בבקשה,
תחליטו, תעשו ככה, תחליטו, תעשו ככה, אבל אל תחברו את שני הדברים ביחד, משום שזה מזיק יותר ממה שזה מועיל. נקודה נוספת, זה הנקודה של ה... אמרנו עיגול שהוא מרובע, יש עכשיו בכלל. מי שנוהגת פה, מתי לאחרונה יצא לכם שבמקום שיש מחסור של חנייה, ואתם השתדלתם לפנות שיהיה מספיק מקום בשביל מישהו אחר, ניגש מישהו אמר, תודה רבה שעשיתם לי גם לי מקום. מתי לאחרונה מישהו אמר לכם תודה על התחשבות בסביבה? אבל מתי שאתם עשיתם משהו לא בסדר, יש מישהו ששומר את הפה שלו? זאת אומרת ככה, הסדר הוא, זה שעד שבן אדם יגיד לכם תודה על זה שאתם כל כך יפה מחזיקים את התיק של ועד הבית, או את התיק זה, זה יעבור עידן ועידנים. אבל להגיד על משהו לא בסדר, יגידו לכם את זה בשלוף, ואז לפני ש... כערף עין, בלי להניד אף אף. עכשיו, למה אמרתי את זה? משום שכשאני מדבר על העיגול ועל המרובע, על המחמאה ועל הביקורת, אז אני אומר, תשמעו טוב, הילדים שלכם, הבעל שלכם, הם יקבלו כל כך הרבה ביקורות בעולם הגדול, כל כך הרבה ריבועים, לכל כך הרבה קיבוצים יכניסו אותם. מה אכפת לכם להיות אלה שמזניקים אותם למעלה בעיגולים בלבד? מה אתם מפחדים שהם יעופו על עצמם? איך שאומרים את זה הישראלים היום? אל תדאגו, עד שהם יתחילו לעוף, ידביקו אותם לרצפה בחוץ 1,000 פעמים ככה. אז למה אתם צריכים להיות אלה שעוזרים למדביקים? אולי אנחנו ניקח לעצמנו איזשהו מודל אחר שנותן עילוי, מבט קצת יותר מקיפי. ובשביל זה אנחנו צריכים רק מילה אחת. בשביל להחמיא לבן אדם בעיגול אמיתי ללא שום ריבוע, אנחנו חייבים להיות קצת יותר תמימים ממה שאנחנו. מכיוון שככל שאנחנו יותר ממולחים ויותר כאלה דייקנים וכאלה ביקורתיים, אני לא יכולה, אני חייבת להגיד את האמת. ההוגה הזאת היא בסדר, היא לא הכי טובה, אבל היא בסדר. מה אתם רוצים להגיד? שאתם מיוחדות, שאתם יודעות להגיד דברים מדויקים. כשאתם תעבדו בתור יינן, יינן תואם יין, ומודד מה חסר. כשתעבדו בזה, אז באמת שם מאוד חשוב שזה יהיה מאוד מאוד מדויק. אבל כל זמן שאנחנו לא עובדים שם, אנחנו צריכים להיות עיגולים, קצת יותר. אבל בשביל להיות עיגולים, אנחנו צריכים קצת לא לראות. ובזה אני מסיים. מי שרוצה להצליח גם בזוגיות שלו ורוצה להצליח גם בחינוך, אז יש לי טיפ מאוד מאוד חזק. תפסיקו כל כך הרבה חזק לראות כל דבר. פחות רואים, פחות חושבים, פחות ספקולציה, ואז, אבל מה, אז אתה רוצה לעשות לנו מפגרים, פגרות? מה זאת אומרת? רואה? אז בבקשה, גם אם אתם רואות, תשכחו. ואז כששוכחים, קל יותר להמשיך הלאה לעבוד עם הבן אדם, ואז אתה מסוגל גם לגלות כוחות מהעולם הנעלם שלו, מהעולם הנעלם שלה, וזה נורא נורא משנה את כל הפרצוף ואת כל התדמית. אז זה היו ארבעת הנקודות שאני חשבתי שהן חשובות. זה עיגול, כל השיעור הזה זה עיגול. לא כל כך מהר. אני חושב שבאמת באמת, אני לא צוחק, ראינו את הילדים שלנו עושים משהו. ראיתי פעם אחת אבא, אני ראיתי גם את ההצלחה שלו. ניגש אליו מישהו בבית הכנסת ואמר לו, וואי, הבן שלך, הבן שלך, הוא מתחבא מאחורי בית כנסת, מעשן שם עם כל החבר'ה. אז אבא אומר, בסדר, אז תגיד לו משהו. למה שאני אגיד לו? אם הוא ברח מאחורי בית הכנסת בגלל שהוא לא רוצה שאני אראה אותו, נכון? אז מה, אני צריך להראות לו שראיתי אותו? אז שימשיך הלאה לחשוב שלא ראיתי, ושזה בסדר, מה אתה רוצה שאני אעשה? גם מה אומר לו לך, איזה חוצפן, איזה חיים? יש אנשים שחושבים שהם עוזרים בזה, אבל אני אומר, לפעמים שאתם לא רואות, קל לכם יותר להתמודד. דעו,
בני אדם כל הזמן משתנים, כל הזמן. מה שהיה שנה שעברה זה לא משהו השנה. כשאנחנו ראינו, אנחנו קיבלנו את זה בתודעה שלנו. כשאנחנו קיבלנו את זה בתודעה שלנו, קשה לנו אחר כך לא לעזור לו לקבע את זה גם כן. ברגע שראינו, בסדר, מדין ויעבור. כל כך הרבה סיפורים, זה לא נושא לעכשיו, ישנם גדולי ישראל וצדיקי הדורות שהם ראו דברים, דברים מאוד מאוד חמורים. תעזוב, לא נדבר על זה עכשיו, בוא לא נדבר על זה עכשיו. תנו לזמן לעשות את שלו, הזמן זה התרופה הכי טובה. יש דברים שאתה יכול להגיד אותם, כמו שאמרתי בשיעור, בצורה עקיפה, בצורה של רמז, ויש דברים שעדיף שלא תגיד אותם בכלל. אז לחיים, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שאנחנו נפנים חלק מהדברים לפחות, לחיים. אני רוצה להעיד משהו בנוגע למה שאמרת לגבי הסביבות, נגיד זה הטיפול שלי, אני מאוד מאוד עיוור מרשת, כי יש... שמעת ממני את הביטוי הזה? כן, אמרת, זה התיקון, יש איזה משהו שמאוד חשוב להתשומת לב, כי נשים שהרבה וחובות אלימות מילולית או אלימות פיזית מצד הבעל, אז הן חושבות, זה התיקון שלי. אני חושב שאני די ברור אתגרתי שיש מסכת גיטין גם כן, ולא הייתה אישה שפנתה אליי ודיברה איתי על אלימות, שאני אמרתי לה לא להתגרש, לא הייתה אישה כזאת. אני חושב שברור שאפשר להתייעץ, וצריך להוציא את הדברים משפיעה, רבנים, לראות איפה שזה אוכל. אבל ברגע שאנחנו הגענו להחלטה, שאנחנו ממשיכות, יש לנו אפשרות להמשיך לחיות כמו מת חי, ויש לנו אפשרות לחיות עם השלמה. אני דיברתי על המצב ברגע שאנחנו החלטנו שאנחנו ממשיכות. אני לא קבעתי שאין מסכת גיטין. במפורש אמרתי את זה כהגדרה ראשונה, לא אמרתי דבר כזה. מזה אני מתפרנס, איך אני יכול להגיד דבר כזה? אז אני לא אומר דבר כזה. אני אומר בהחלט יש מסכת גיטין. אבל אני מדבר על העמך במצבים הרגילים שיש להם עליות ויש להם ירידות, ואני דיברתי בדיוק לאותה נקודה בנפש שהאדם שואל את עצמו ברגעי משבר, לא חיים של משבר, אלא רגעי משבר. אם כן, למה זה אנוכי? כי למה אני צריכה כל כך לעשות ככה או ככה או ככה? והרבה פעמים, וגם זה למדתי מהניסיון, איש או אישה שבאים ומתלוננים, אז אני מנסה לבדוק אותם. טוב, אז תתקדמו לכיוון הרבנות. לא, אנחנו לא התכוונו לזה. הם לא אוחזים שם, לא זה הבעיה. כי הם בעצמם בתוך תוכם רואים שהמכלול הוא בריא, יפה וטוב. אלא מה? ישנם דברים שאנחנו לא מרוצים. מי אמר שצריכים לחיות עם הפרטים הלא מרוצים? מי אמר שאנחנו לא צריכים לחיות עם המכלול? זה היה המודל של הדברים שאני אמרתי. יש לפעמים שאין מכלול בכלל. אין מכלול, מה המכלול? מה יש פה? יש גם טעויות, בהחלט ישנם טעויות. אז ברור שכל מקרה לגופו, אבל אנחנו מדברים מה שנקרא על המודל של רוב בני האדם שהיו נשואים, והם נשואים, והם לא רואים את עצמם מתגרשים, אין להם סיבה לעשות את זה, אבל יש עליות וירידות, זה לא הכל סטטי, יש לפעמים שנוח, יש לפעמים לא נוח, יש לפעמים שמשהו מעצבן, אז איך להתמודד עם המצב הזה, איך לחיות נכון את המצב הזה. רציתי לשאול לגבי ילד קטן, שאולי זה מתייחס לעניין של אין גבולות, שזרות כזה כזה, נכון, הוא לא יודע להתבטא, או השפה שלו לא ברורה, אבל זרות כזה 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 מרבה לשאוף ולהרביץ. אי אפשר להתמודד במצב כזה בלי לאבד את השפיות. תראי, לאבד את השפיות, נאבד אותה בלאו הכי, זה לא... אני מבין, אני לא בטוח. אני חושב אבל שאם את לוקחת ילד כזה, ואת מנסה לתרגם אותו ולהגיד לו מה את רואה עליו, אני מבינה שאתה מאוד נפגעת שלא נתתי לך את הסוכריה. זה לא אומר שאת נותנת לו את הסוכריה. אבל את אומרת לו, אני מבינה שמאוד מאוד נפגעת. אני יודעת את הסיבה. אז את יכולה להגיד 10 סיבות אחרות. עצם זה שהוא יראה שאת השתדלת להבין אותו, זה עצמו מרגיע אותו. באחוזים מסוימים. זה השתתפות. מעבר לזה, לא נדרש ממך, לא נדרש ממך להיות נביאה. מה שאת יכולה. אבל את מראה הזדהות,
הוא כבר מרגיש שחרור מסוים, המתח שלו, כי השחרור אין כוונתו שאת פתרת לו את הבעיה, אלא שהזדהית איתה. וגם אם את לא יודעת אותה בדיוק, אבל ניסית להזדהות איתה. וזה חשוב. עזרת לו במשהו. זה גם... עברה לו במשהו. כן. זה גם הזדהות וזה גם תיקוף. את גם מלמדת אותו בעצמו. לעשות את זה אחר כך. להבין את הרגשות שלו. נכון. זאת אומרת לו, אני רואה שאתה פגור, מבין מה אני עכשיו. נכון, את עוזרת לו להגדיר את עצמו. נכון. נכון. זה השאלה מישהו. אוקיי. בבקשה, יש לי שאלה. אני מאוד הזדהיתי בכל המהלך של ארבעת השלבים שדיברת. בעיקר בשלב הראשון אני מוצאת את עצמי, בעינה של ההגדרה, הרבה פעמים באמת מתפרצת לדיבור. עכשיו אני אגיד, מעטים הפעמים, לא מעטים, אבל האנשים שאני מתפרצת, לפחות עושה את זה, זה אנשים שנותנים לי מקום לדבר. עכשיו אני מוצאת את עצמי הרבה פעמים גם בעבודה, עובדת בעבודה מסוימת, ובישיבות, ואני לא אדבר ולא אדבר, ופשוט אנשים לוקחים את המקום, ומדברים, ואפילו אני גמרת הישיבה, ולא אמרתי מילה, כי בסוף הישיבה לא השחלתי מילה, כי לא נתנו מקום לדבר, ואז אם אני לא אתפרץ, ואני אומרת, איפה הגבול שלי בלדעת, אוקיי, אם הם חשוב להם לשמוע מה שאני אגיד, אז שיתנו מקום, אם הם לא... אני רוצה שתעשי ניסיון פעם אחת. אוקיי. היה איזה בעל תשובה אחד, שהמשפחה שלו עדיין לא חברה בתשובה. הוא היה נפגש איתם פעם בחודש בקיבוץ, ותמיד היה מטיף להם כמו חבדניק מצוי, והרבי אמר וצריך לעשות, ומצוות ועניינים, הם נחמד. ותמיד הם היו מתקיפים אותו חזרה, ולמה ככה, ולמה החרדים ככה, ולמה הדתיים ככה, וזה חזר על עצמו שבוע שבוע. היה פעם שהוא סיפר לי על זה, אמרת לו, אתה סתם טיפש. להיפגש עם המשפחה צריך, אבל מי אמר שאתה צריך להגיד להם דברים שרק מעוררים אותם בעצבים? אז אומר לי, מה לעשות? אומר לי, תשב, תבוא לפגישה, תהיה עם כולם, תשתה איתם קפה, הכל בסדר, ואל תגיד כלום. הוא אומר לי, זה לקח חצי שעה. הוא אומר, תמיד הוא היה הדובר הראשי, אחרי חצי שעה גיסו, שתמיד היה הקונטרה הדתית שלו, אומר לו, יעקב, תגיד משהו. אין לי מה להגיד, אין לי מה להגיד. דיברתם, הכל יפה, הכל בסדר, הוא עשה את זה, בסדר. לא, תגיד משהו, נו, אי אפשר, תגיד משהו. הוא אומר, מה אתה רוצה להתווכח איתי? אין לי מה להגיד, לא, תגיד ולא נתווכח. הוא אומר, זה פעם ראשונה, זה אנשים שביום כיפור לא הולכים לבית כנסת. הוא אומר, באותו סיום ערב הם הלכו כולם לקיבוץ ליד, לבית כנסת, להתפלל מנחה, פעם ראשונה בחיים שלהם, שמו כיפות והלכו להתפלל. כי הוא שתק. כשאתה שותק, רוצים לשמוע אותך. כשאתה מדבר, לא רוצים לשמוע אותך. אני אומר, את יכולה לנסות, אני לא מכיר את צורת העבודה ואת צורת הישיבות והרמה של הזה. אבל תנסי פעם אחת ישיבה אחת לא להגיד כלום. ברור לי שאפילו אם לא אמרת כלום, כולם יזכרו, אוי, זאתי, היא ישבה שם, היא לא אמרה כלום, מעניין למה. פעם הבאה תמשיך להיות לשבת. מה את אומרת? יתחילו איתך, בכוח יתחילו. למה? מכיוון שהם יודעים שבדרך כלל את כן מגיבה ופתאום את לא מגיבה, למה? זה מה שהחסידות אומרת על הפסוק, פקדת כי יפקד מושביך, ונפקדת כי יפקד מושביך. מכיוון שאתה היית בתנועה של ביטול, אז עשית וקום, כולם נמשכו אליך. זה שיטה, אבל זה קצת סבלנות. אז אולי פעם, אולי פעמיים, אבל זה ברור שבאיזשהו שם, שמתם לב שהיא לא מדברת, הם ידברו עליהם, ביניהם הם ידברו על זה. פעם הבאה, כל הבמה תהיה שלך. זה ככה זה. תודה רבה, אני מקבלת את זה. כן. זה מגיע לילדים בין אחים, שזה מגיע לאלימות. לא שהם כאילו ילדים אלימים, אבל כאילו בחוץ לא, אבל ביניהם כן, הם מרשים לעצמם להרוס. קודם כל, זה שהאחים רבים, זה חלק מהחיים. זה היה מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, קין והבל רבו, ואחר כך במשך כל הדורות אחים רבו. אומרים שמשה ואהרון, איך ידעו שהם שלוחי הקדוש ברוך הוא? שהם לא רבו, הם היו אחים והם לא רבו, אז הבינו שהם שלוחי הקדוש ברוך הוא. קחי בחשבון שזה הגיוני וזה טבעי. כשזה מגיע לאלימות קשה, אתם צריכים להתערב, אבל אלימות קלה זה חלק מהחיים. זה נורמטיבי. יכול להיות, לא צריך לצאת מהכלים, לא צריך כך לבעל. יש רק דרך אחת לעשות את זה, קשה להסביר את זה בשנייה אחת, אבל בכל זאת.
זה רק על ידי זה שאת נותנת תפקידים חשאיים לאחד על השני. אתה תארגן לו את זה, אתה תסדר לו את זה, אתה תשמור עליו בזה ואתה תעשה לו זה. מה? אז הוא הופך להיות חלק ממנו ואז הוא לא מקנה בו. להסיר קנאה זה רק אם אחדת את הבן אדם שהוא יהפוך להיות אחד עם השני. כל פעם שאנשים רבים זה בגלל שהם מקנים אחד עם השני. והם מקנים כי הם מרגישים שניים נפרדים. ברגע שהם ירגישו אחד הם לא יקנו אחד עם השני. אני צריך ליצור אצלו את התחושה הזאת ואז זה יעבוד טוב. ואם הוא לא רוצה לעשות בשבילך השני? לא, יש לפעמים שאת יכולה לעשות את זה באומנות, למשל, הוא קטן, הוא לא יודע, הוא לא אחראי על זה. כשאתם הולכים זה, תשמור עליו שהוא לא יעשה וזה וזה. את מפרגנת לו, הוא כן יעשה את זה. ואז ירד לו קצת מהשנאה שלו. אני עשיתי את זה עם אדם בן 50, שיש לדעתו, יש לו אחות בת 57, סליחה. מקנה בו כל הזמן, דבר נגדו וכולו וכולו, והוא אומר, אני לא יודע איך להתפטר מזה. אמרתי לו, טקטיקה פשוטה, תיגש לאח הזה. תגיד לו, אתה חכם אתה, יש לי בעיה עם הבן הגדול שלי. מה אני עושה עם זה? אתה לא, אל תשתמש בעצות שלו. אבל תגיד לו, אתה, ברגע שאתה מתייעץ איתו, הופך להיות חלק ממך, חלק מהמשפחה שלך, חלק מהבעיות שלך הוא לוקח על עצמו, הוא יוריד ממך את הקנאה, והוא חזר אליי אחרי חודש, הוא אומר לי, זה עובד אחד על אחד. אתה מכניס את הבן אדם בתוך הזה, אתה כאילו יורד אליו, אבל הוא הופך להיות שותף איתך. שותפים, חלק, כבר אין סיבה לקנות.